יאללה, אוקיי. תשמע, קודם כל, עם העניין שגם דיברנו עכשיו לפני הפודקאסט, מעניין אותי לשאול את הדבר הזה. אתה כלי... קודם כל, שיש לו פגע עצום בישראל, נתחיל מזה לדעתי, כן? ודיברנו על... לא, לדעתי, תשמע, 42 אלף מנויים, וגם כמות הצפיות שאנשים צופים בך, בכדי לשמוע את הרעיונות שאתה מעביר. לדעתי, זה דבר מאוד מעניין. כמה אתה חושב שלך יש כוח? כלומר, בתור דורן שמחזיק את הערוץ הדרך הקלה, אם עכשיו אתה רוצה עכשיו לפנות לאיזשהו ערוץ, או להביע איזשהו רעיון מתוך כך שאתה מייסד ערוץ הדרך הקלה, זה יכול לעזור לך, נגיד, סתם, לעשות הרבה מאוד דברים וכאלה. האמת, אני חושב שיש לי כוח יחסית אפסי, ואני אסביר. אני חושב הסרטונים הפופולריים שלי, או הרעיונות הפופולריים שלי, הם פופולריים לא בגלל שהם שלי, אלא בגלל שהם הרעיונות הנכונים. אוקיי? כלומר, מה שפופולרי זה לא מה שדורן אומר, מה שפופולרי זה הרעיון הנכון כאשר הוא מנוסח היטב. אוקיי? אז אתה מנסה לתרגם את זה כמעט לכוח... כמעט פוליטי, כן? כי אתה אומר במובן מסוים, השפעה בחברה זה כוח פוליטי במובן מסוים, אבל אין לי כוח פוליטי. יש לי כוח רק מתוקף היותי אומר אמת, שמנוסחת היטב והיא ברורה לכולם, או לפחות לכמה שיותר אנשים. אז אני מרגיש שהכוח שלי הוא אפסי. יש לי כוח רק להגיד מה שאני חושב שנכון. ומאחר ואני לא זה שבהכרח שולט על מה נראה לי נכון, אז הכוח שלי הוא לא כזה גדול, אני רק יכול להראות מה אני חושב שנכון. אז אתה פשוט מעביר, יש לך אינפוט שאתה מכניס לעצמך שאתה חושב שהוא נכון, שזוהי האמת, הפוינט A לפוינט B שלדעתך הוא נכון לכולם, ואתה מנסה להנגיש את זה פשוט, אבל פה אני שואל את עצמי דבר כזה, מצד אחד אתה צודק, כאילו אתה השופר, אתה אומר לי בסופו של יום. סוג של השופר הרעיונות הזה, שהם באים ממך. אני חשבתי על זה יותר, האמת אני חשבתי על זה באנלוגיה של משקפת. מה משקפת? אתה רוצה להסתכל לים ואתה אומר, אוקיי, אתה צריך, המשקפת יכולה לעזור לך לראות לים, אבל מה שיהיה שם הוא לא תלוי בזה שאתה מחזיק משקפת. זה נכון. אתה יכול גם לקחת משקפת אחרת, יכול להיות שאולי פחות טובה, אולי יותר טובה, אבל זה לא חייב להיות... אני. אתה חושב אבל ש... אתה אומר שהכוח שלך הוא אפסי מבחינה פוליטית. הכוונה שלי היא, אם אתה רוצה עכשיו להגדיל את ההוגה הזאת של הידע, של שיפור ההבנה של האמת, בעזרת שימוש באנשים שהם מאוד חזקים בחברה, בין אם זה חוקרים לגבי נושאים מסוימים, בין אם זה אנשים מעניינים, האם אפשרי להשתמש בכוח שלך בתור הדרך הקלה בכמות המנויים שיש לך, על מנת באמת לעשות... מגעים איתם, או לקדם את השיח החיוני איתם, ככה. אוקיי, כאן נוצרת לנו בעיה אחרת. אוקיי. כן, כי אני רק מטרפד כל מה שאומרים לי, זה ככה זו שיחה איתי, אבל אני רוצה בעיה אחרת. אגב, אני לא בא להתנגח איתך, אני פשוט מנסה להעלות את זה כדי שנחשוב על זה ביחד. אבל זה יוצר בעיה אחרת. אני, יש כמות מסוימת של מאמץ שנכנסת לדברים שאני אומר. נכון? כמות המאמץ הזו היא בעצם לא יכולה לעבור רמה מסוימת של מאמץ, כי אחרי הכל אני בן אדם אחד, אני לא יכול להשקיע כמות בלתי מוגבלת של משאבים, בין אם זה זמן, כסף או התעסקות, בלייצר תוכן. נכון? ואז הבעיה היא בעצם, האם אני מקבל, נגיד עכשיו אתה אומר, אתה רוצה להגיע לאיזשהו חוקר, נגיד אני, אוקיי? אני רוצה להגיע לאיזשהו חוקר, או לעשות איזה משהו משותף עם איזה מישהו. האם כמות המאמץ שאני צריך להשקיע, להגיע לבן אדם הזה, היא שווה בעצם, או שאני יכול אולי להתאמת קצת פחות, ולהביא תוכן ברמה פחותה יותר באחוזים בודדים. אבל פה הארגומנט שלי על מה שאתה אומר, זה שאתה יכול להשתמש בכמות הקהל שצברת, בשביל לצמצם את המעמד שלך להגיע אליהם. כן, לא, אני מניח שאני יכול לפנות לאנשים והם יענו לי. כמו שאני עושה לדוגמה. כן, אני מניח שאני יכול, אבל אז אולי
אני לקחתי אותך צעד קדימה ושאלתי, אבל למה שעשה את זה? או, זו שאלה. אבל זה בגדול. בגדול, כן, אני כנראה יכול לפנות לאנשים, אבל למה? אז מבחינתך, פשוט אני רוצה להבין את הפילוסופיה גם של הערוץ שלך. מבחינתך זה לראות את הבעיה בשטח, לראות את הצורך של האנשים, להיות יעיל כדורן, ולהביע את זה בתור ערוץ שנקרא הדרך הקלה, ולהנגיש תוכן שאולי הוא גם לא מונגש בעברית, בצורה שהיא נכונה, ומבחינתך גם אמיתית, כמה שקרוב לאובייקטיב. ניסחת את זה יותר מורכב, אני באמת, במחשבה שלי, אני לא מגיע לרמות המורכבות האלו, אבל בגדול, אני לא יודע לגבי תוכן אחר בעברית, איך אני ביחס אלה, לפי ההצלחה היחסית שלי, אני יוצא מנקודת הנחה שאין הרבה אנשים שעושים את מה שאני עושה, או לפחות לא באותה איכות. לפי המספרים, אני בעצמי לא כל כך בקיא, לא כל כך מכיר. אז אני יוצא מנקודת הנחה שאני יחסית ייחודי בתחום הזה. זה לגבי ההשוואה לתכנים אחרים בעברית. לגבי מה המטרה של הערוץ, לזהות בעיה, תראה, אני לא תמיד מזהה איזושהי בעיה, אבל מה שבדרך כלל קורה זה שאני במהלך השבוע, החודש, החיים, במקלחת, פתאום עולה לי איזה רעיון, אוקיי, זה נושא שמעניין אותי. ואז אני אנסה לחשוב על זה קצת, אני כותב לעצמי הערות, ואז בסוף אני יושב לכתוב, אוקיי? אתה יכול לקרוא למה שאני יושב לכתוב תסריט, אתה יכול לקרוא למה שאני יושב לכתוב חיבור, אבל אני יושב לכתוב את מה שאני כותב. בערך, האמת שברוב המקרים אני אסיים לכתוב, ואני לא ארגיש טוב עם מה שכתבתי, וזה לא יראה אור יום לעולם. וקרו מלא רעיונות כאלה, אתה אומר? לא מלא, אבל יש בערך, על כל סרטון שאתה רואה, יש בערך עוד סרטון שאתה לא רואה. וואו, אוקיי. שאני פשוט אומר, אוקיי, הרעיון הוא לא מספיק טוב, הניסוח הוא לא מספיק טוב, הטיעונים לא מספיק טובים, ההבנה שלי לנושא הזה היא לא מספיק טובה, ואני לא יכול להפוך את זה לסרטון. ואז נשאל את השאלה, רגע, אבל אתה יכול פשוט לחקור יותר, ואז להפוך את זה ליותר טוב, אבל בהרבה מקרים, אז אני, באמת שלא כזה מעניין אותי לחקור את זה יותר, ולכן אני מעדיף לא לדבר על זה. עכשיו, מבחינת מה המטרה של הערוץ? אני, בגדול, האמת שלנסח מטרה, אני, תמיד קשה לי, אני לא כל כך יודע, זה גם איזושהי תפיסה טליאולוגית כזו, שאני לא יודע כמה היא מתאימה, אבל בסופו של דבר, הערוץ הוא מבטא את מה שאני כותב, את מה שאני אומר, ומה שאני כותב זו הדרך שבה אני מבין דברים. עכשיו, למה אני מניח שאנשים מתחברים לדברים שאני אומר, ו יחסית אוהבים את הדרך שבה אני אומר דברים, כי נוח להם להבין דברים כמו שאני מבין דברים. אני כותב כמו שאני מבין, אני לא מפשט, אנשים חושבים שאני מפשט, אני עושה את זה פשוט בשביל שאנשים יהיה קל להבין, לא. ככה אני מבין את זה. אני לא מבין את זה מורכב, אני לא מכיר גם אנשים שמבינים את זה מורכב, גם תמיד אנשים שמבינים נושאים בצורה מאוד מורכבת, זה תמיד נראה לי כאילו, טוב, אז אתה לא באמת מבין את זה. אתה לא באמת, כל פעם שאתה חושב על הנושא הזה, אתה חושב בכאלה דברים מורכבים. אתה לא יכול לפשט לי את זה. כן, בני אדם לא חושבים ככה. אז כפי שאני, כשאני יכול להסביר משהו בפשטות, זה רק אם וכאשר אני מבין אותו יחסית טוב. כלומר, שאני יכול עוד, מעבר למה שאתה תראה בסרטון, או מעבר לדבר המפושט שאתה תראה אותי אומר, אני יכול להרחיב על זה עוד פי 10. וואו, אוקיי. אוקיי, אחרת איך הייתי יודע להיות כזה מדויק? נכון. הרי בשביל להיות מדויק ומתומצת, החוק הוא שאתה חייב לדעת מה לא להגיד, לא רק מה כן להגיד. או, אוקיי. אני בטוח שיש לך את החברים שאתה מכיר, שהם מספרים סיפור, והם לא יודעים להגיע לפאנץ'. אוקיי? זה לא, ולכל אחד מכן אנשים כאלה. זה לא כי הם לא יודעים מה להגיד. זה כי הם לא יודעים מה לא להגיד. או, וזוהי תפיסה חשובה. להבין מה לא בשביל להבין מה כן. כן. אוקיי? אז בסופו של דבר, הדברים שאתה בוחר לא להגיד, אלה גם דברים שאתה יודע. אז אני, זו בגדול התפיסה שלי של איך תוכן שלי נראה.
אז תוכן שלי נראה כמו הדרך שבה אני מבין נושא מסוים. אני שואל את זה כי הרבה מאוד מאיתנו מפספסים את החשיבה הזאת של לרדת לבסיס, ואתה בסרטונים שלך כן עושה את זה. וזה אותי מרתק, כי הרבה מאוד אנשים לא מבינים שבכדי לבנות בניין בזמנים שלנו צריך, אתה יודע, להביא איזושהי תשתית ברורה כזאת. אבל אותה אתה עושה אחרי שאתה מנתח ומבין את כל הדברים בשביל להבין איך לעשות את זה. איך להגיע לאמת הזאת כמה שיותר. וזאת הבעיה, אני חושב שאנשים מתעצלים לעשות את זה. אני לא חושב שהם מתעצלים. אני חושב שמה שקורה זה שאתה... כשאתה גר בבניין, בקומה גבוהה, מאוד קשה לך לראות את התשתית שמתחתך. אנחנו חיים בעולם היסטורי. נכון שהקיום שלנו הוא תוצאה של היסטוריה. הדעות שלנו הן תוצאה של היסטוריה. ככל שאני יותר לומד ומעמיק על הדברים האלה, אני מבין עד כמה דברים שביום יום נראים לנו ברורים לחלוטין, הם תופעה היסטורית במידה רבה מאוד. אנשים לא חשבו ככה. בדברים שלנו נראים עכשיו ברורים, הם לא היו נראים כל כך ברורים לסבא של סבא שלך. אמת. זה לא כזה מזמן. זה לא כזה מזמן סבא של סבא שלך במונחים של בני אדם. אז... כן, אז אני אוהב להסתכל, אני חושב שהרבה מהסרטונים שלי, מה שיחסית מייחד אותם זה הסתכלות על הבסיס, כלומר לא על המצב הנוכחי, אלא על הבסיס למצב הנוכחי, על אם תרצה הסיבה למצב הנוכחי, או האם בכלל לקבל את הנחות היסוד שמובילות למצב הנוכחי, זה גם עוד איזשהו משהו שאני הרבה פעמים מתעסק בו, שבמקום לעסוק באיזשהו דיון שמתקיים היום, אז אני אומר, רגע, מה עומד בבסיס של הדיון הזה, והאם בכלל אני מקבל את מה שעומד בבסיס של הדיון הזה? אוקיי? אז זה בגדול הכימון, אני מנסה לחשוב על איזושהי דוגמה, טוב, נגיד, העליתי סרטון אתמול, כאילו, הכנתי אותו הרבה לפני אתמול, אבל הוא עלה אתמול, בדבר דינמיקה של כלי נשק גרעיניים. אז הדיון כביכול הוא הגרעין האיראני, נכון? זה היה דיון בר יומנו. אבל אני לקחתי בעצם צעד אחורה ואמרתי, רגע, בוא נדבר על פצצות גרעיניות באופן כללי, לא על מה קורה היום. על מה תמיד נכון לגבי כלי הנשק הזה. אוקיי? אפשר, חיברתי את זה גם קצת למה שקורה היום, אבל... זה נגיד משהו שאני עושה. או על משבר כלכלי גם, לפני משהו כמו שבועיים, כן? אז העליתי משהו על משבר כלכלי. לא דיברתי על המשבר הכלכלי שמדברים עליו עכשיו, שמתקרב אלינו, או שאנחנו מפחדים שמתקרב אלינו, או שאני לא יודע מה. לא דיברתי עליו. דיברתי על משבר כלכלי איך שזה נראה בכללי, ברמת היסוד. אוקיי? מה זה אומר? מה ההשלכות של זה? אולי, כן? מה יכולות להיות ההשלכות של דבר כזה? אז... באופן כללי אני מנסה לא לדבר על דברים אקטואליים, שזה בעיה לערוץ תקשורת, כי ערוץ תקשורת מכל סוג שהוא מרוויח הרבה מלדבר על דברים אקטואליים. אז מה שאני מנסה לעשות, או לפחות מנסה לנסות לעשות, זה כן לדבר על דברים אקטואליים, אבל לא ישר, לא באופן ישיר. למשל, דוגמאות לדברים אקטואליים שעשיתי בשנה האחרונה, דיברתי על אוקראינה ורוסיה מתי שממש לפני שהתחילה המלחמה. עכשיו, לא דיברתי ספציפית על מה שקורה עכשיו. ההתייחסות שלי למה שקורה עכשיו הייתה בערך בחמש שניות האחרונות של הסרטון. כנה לגבי בזמן שומר חומות שהיה במאי 21, אז גם העליתי איזשהו סרטון שמדבר על מה שקורה ברצועת עזה, אבל ההתייחסות שלי... אוקיי, אין לי אפילו התייחסות של מילה לשומר החומות בסרטון ההוא, אבל הוא היה אקטואלי. כי נגעת בבסיס של הבעיה, נגעת בבסיס של הנושא. נכון, נגעתי בבסיס, אבל אין התייחסות לשומר החומות בכלל, אפילו האמת שבסוף הסרטון אני אומר בכוונה, שלא היה יותר ולא יהיה יותר שום אירוע עם רצועת עזה. סוף ההיסטוריה. עכשיו, כאילו, את זה הקלטתי עוד בזמן שהיו טילים. וואו. עכשיו זה ברור שאני לא מתכוון לזה,
רוב הצופים כמובן הבינו את זה, היו כמה תגובות שאמרו לי, רגע, אבל למה אמרת שלא יהיה? הנה, עכשיו יש, אז לא כולם הבינו את הציניות, אבל הרוב המוחלט כן. אז זו דוגמה לאיך אני כן מנסה להיות אקטואלי, אבל אני לא נוגע ישירות באקטואליה. מנסה לדבר על דברים שנכונים תמיד. אברגרין כזה. אברגרין עם טאץ' אקטואלי. כן, כן, למרות ש... טוב, האמת שיש לי הרבה תוכן שהוא יחסית אברגרין, בעיקר התוכן שלי בהיסטוריה הוא אברגרין, האמת שזה ממש הגיוני שתוכן בהיסטוריה יהיה אברגרין, כי זה היסטוריה, זהו, זה קרה. נכון. אם אנשים עדיין מדברים על זה, אז זה תמיד יהיה נכון. למרות שגם בדברים האברגרינים האלו יש איזשהו טאץ' עונתי, כן, נגיד לקראת יום הזיכרון. בדיוק. או לקראת עכשיו יום ירושלים, גם הייתה איזושהי עלייה, נגיד, בעניין במלחמת ששת הימים. אגב, לקח לי הרבה מאוד זמן להבין למה יש עלייה כזו. אני בעצמי לא יודע. אז הייתה עלייה, אני יודע שעל התנועה של, נגיד, מלחמת ששת הימים בקיצור, הייתה עלייה של בערך פי ארבע בשבועיים האחרונים. וואו. לקח לי הרבה מאוד זמן להבין למה. ואתה הבנת בסוף, אתה אומר, כי אמרת שלקח הזמן. הבנתי רק כי אמרתי את זה בפני איזשהו חבר, והוא אמר לי, מה אתה, איך אתה לא מבין? זה יום זה בגלל יום ירושלים. אה, נכון. ובאמת, אחרי יום ירושלים, הייתה ירידה. אז אם נסיים את הדבר הספציפי הזה, זה לדעתי, אתה לוקח את הדבר האקטואלי שקורה היום, ואתה הופך אותו למשהו על זמני, או פחות או יותר משהו על זמני, שאולי בא בעונות. כאילו אתה לוקח את זה ומפשט את זה לאנשים, וממראה להם, זה מה שיכול גם לקרות בעתיד, ומשהו שאולי גם קרה בעבר. כן, משהו כזה. האמת שאני גם מקפיד, כל הסרטון היסטוריה, אני מקפיד בלסיים בטון מאוד ציני שאומר, וזהו, לא יקרה יותר כלום. כלומר, לתת את זה אני מנסה בטון הציני הזה, סוג של ללעוג למחשבה של סוף ההיסטוריה. הרי אנחנו תמיד מרגישים שנגמרה ההיסטוריה. על פי עגל, נכון. אני לא מתכוון למונח העגליאני של סוף ההיסטוריה, אבל אני מתכוון שאתה היום מרגיש, מלמדים אותך היסטוריה בבית ספר או כל בן אדם אחר, אתה מרגיש שאין יותר היסטוריה. כאילו, אוקיי, אז הייתה מלחמת ששת הימים, לא תהיה עוד מלחמת ששת הימים. לא יהיה עוד אירוע כל כך חשוב כמו השואה או כל מלחמת העולם השנייה. העולם תפס את צורתו, ואני חי בעולם, ואני חי אחרי ההיסטוריה. כאילו, יש איזושהי תחושה כזו. ואז תמיד שקורה איזשהו אירוע ענק, אנשים לא מאמינים. איך אני חי יודעת שזה? הקורונה נגיד, אוקיי? מה? איך דברים כאלה עוד קורים? מה זה הדבר הזה? אוקראינה ורוסיה? מה? מלחמה באירופה? כן, כל הדברים האלה מפתיעים אותנו, כי אנחנו מרגישים שנגמרה ההיסטוריה. אז אני תמיד מקפיד לסיים סרטוני היסטוריה בללעוג לרעיון הזה שנגמרה ההיסטוריה. ועוד דבר שאני מקפיד לעשות, שהוא גם קשור לרעיון הזה של סוף ההיסטוריה, במהלך הסרטונים שלי, אני מקפיד, לא תמיד, אבל אני לעתים יחסית קרובות, פונה לצופים מהעתיד. אני ראיתי את זה, כן. אני פונה לצופים מהעתיד, ואני אומר, תקשיבו, אני לא יודע. אבל מי שצופה בי מהעתיד יודע. מן הסתם. Okay. כן, אז של תחושה שמישהו שרואה את זה בהווה, הוא אומר, נכון, דברים השתנו עוד. אני לא יודע מה יהיה. אז זה הטאץ' שלי, זו המחווה שלי לכך שאנחנו עדיין בתוך ההיסטוריה, תראה בזה ככה. ואתה יודע, אם אנחנו ניקח את זה עכשיו למשהו אקטואלי, אתה יודע, יש פה עוד אי צדק היסטורי. אתה יודע, מסתבר שקרה היום איזשהו אי צדק היסטורי. ג'וני דאפ ניצח בבית המשפט. אתה מבין? אני עכשיו מראה את זה למסך, ואתה יודע, בתביעת לשון הרע שהייתה לו נגד גושתו, אמבר הרד, בית המשפט עצמו הטיל עליה לשלם סך הכל של 15 מיליון דולר פיצויים. בגלל הביורוקרטיה היא תקבל עוד, כאילו הוא יקבל כספים פחות, אבל כל טוב. היא טענה, שם שדאפ הוא בעל מתעלל, אך לאחר מספר שבועות התכחשה בכלל לזה. אוקיי, סבבה? זה הסיפור ככלל. מה שהיא אומרת בזמן האחרון זה דבר כזה. בגלל שהפסדתי, כאילו היא ככה אומרת את זה בצורה מאוד מפושטת, בגלל שהפסדתי, אנשים עצמם שרואות אותי,
מבינות שהלכנו אחורה. כי עוד פעם יש פה אי צדק כלפי אנשים. עוד פעם, אנחנו לא קיבלנו בעצם את הצדק שמגיע לנו. כמין אנשי. כלומר, שעוד פעם יהיה גבר שיתעלל בנו, יעשה לנו רע, ואנחנו נהיה הבעיות, ולא הם. כלומר, האחריות תהיה עליהם ולא עלינו. מה אתה חושב על זה? אתה חושב ש... וככה אני חושב על זה. האם לקחת את הצד של המסכן, במקרים כאלה, הוא מה שמביא לך כוח בימים שלנו? אני לא חושב שמדובר פה בלקחת את הצד של המסכן. הדוגמה הספציפית עכשיו שתיארת, אם זה באמת קרה, אני לא שמעתי על זה. כן, כאילו, לא שמעתי על ההצהרה שלה, אבל אם אכן הייתה הצהרה כזו, זו הצהרה, אוקיי, בוא נחשוב, כל מי שדומה לי, אוקיי, מי דומה לי? נשים יותר דומות לי מגברים, אוקיי? ואני אנסה להפוך את זה לקרב בין כל מי שדומה לי לבין כל מי שדומה למי שאני נגדו, אוקיי? זה בדיוק, זה החומר שמלחמות עשויות ממנו, אוקיי? אם תחשוב על זה בישראל, כן? תהיה איזשהו סכסוך עבודה בין יהודי לערבי, וצד אחד יהפוך את זה לתראו מה היהודי עשה לי, או תראו מה הערבי עשה, תראו, זה תמיד ערבים עושים ליהודים, תראו, זה תמיד יהודים עושים לערבים. זה לנסות לקחת את הריב שלך ולהפוך אותו לחלק מריב יותר גדול, על מנת לקבל תמיכה מהצד שלך. אוקיי? אפשר לעשות את זה עם שחורים ולבנים, אפשר לעשות את זה עם גברים ונשים, למרות שזה קצת מוזר, כי מלחמה בין גברים לנשים היא אפשר לתחזק את הגזע, את המין, כן? בעקבותה. אפילו אם תגיד דבר נורא כמו מלחמה בין צבעי עור שונים, אוקיי? או בין מדינות שונות, או בין לאומים שונים, או בין גזעים שונים, אם תקרא לזה, אוקיי? מלחמות כאלה, עד כמה שהן גרועות, לפחות המין האנושי, טכנית, יכול לתחזק את עצמו, גם אחרי מלחמה כזו. גם אם גרמניה הנאצית הייתה מצליחה ומשמידה את כל היהודים בעולם, אוקיי? המין האנושי לא היה נכחל. כי יש המשכיות. אוקיי? נכון, כי אז בסדר, אז היו רק, היו בני אדם, פשוט רק נאצים, אוקיי? אבל זה לא טוב, המין האנושי היה נכחן, אוקיי? לנסות לגייס את כל הנשים נגד כל הגברים, וגם מהצד השני, לילדה שני, לנסות לגייס את כל הגברים נגד כל הנשים, זו האסטרטגיה שאי אפשר באמת לצאת למלחמה איתה, כי גברים ונשים לא יכולים להילחם, הם חלק מאותה החברה תמיד. זה לא שיש חברה של דברים וחברה של נשים. אבל ככה יוצרים את זה. אבל אתה לא יכול ליצור את זה, כי חברה של נשים לא יכולה להתקיים, וחברה של דברים לא יכולה להתקיים. כלומר, טכנית חברה כזו יכולה להתקיים, אבל רק כמה עשרות שנים, כל עוד כל הגברים בגיל עבודה וכל הנשים בגיל עבודה, אבל מתי שכולם יוצאים לפנסיה, אין לך חדשים. אתה צריך את המין השני. אוקיי, הנרטיבה אבל היא כזאת שאתה יודע, מחזיקים את הגברים בשונה ואת הנשים בשונה. ובסופו של יום אומרים שאתה יודע, עם המעבדות עכשיו, אתה יודע, מבחינה טכנולוגית, יהיה אפשרי, אתה יודע, להביא צאצאים בצורה מהודסת. לא צריך את החיבור בין האב לאם, אתה יודע, בין הביצית לזרע. חייב, אתה יודע מה, גם אם זה יקרה, ואפשר לדבר גם על האם זה יקרה, אבל... אתה יודע מה, זה מדע בדיוני מה שאתה מדבר כרגע. כרגע נכון, ברגע 2022, השני לשישי, אתה צודק לגמרי. אבל אתה בעצם מנסה להעלות פה איזושהי סיטואציה שאחד המינים משמיד את המין השני? אני לא מעלה את זה ככה, אני פשוט... כי אז מה אתה עושה, גם אם אתה מצליח להתרבות בצורה מלאכותית, אז חלק מהצאצאים שלך היו מהמין השני. נכון, אז וואה, זוהי נקודה טובה. אני חושב שהנרטיבה פשוט היא פונה לכך שהמחשבה שלי היא לא כזאת, בסדר? הנרטיבה פונה לכך שגברים ונשים הם אויבים, והם צריכים להילחם. כי בסופו של יום, בצורות הקיצוניות של הדברים, רוצים שגברים יהיו נחותים, ועוד נשים תהיינה, אתה יודע, בעמדות הגבוהות. כלומר, עדיף שגבר לא יתקדם בחיים ואתה יודע, נעצור את העולם מלכת בכדי שנשים יהיו בטופ. אני לא חושב שאתה נותן קרדיט לאנשים שאתה תוקף.
כי אני לא חושב שהאנשים שאתה כביכול נגדם היו מנסחים את זה כמו שאתה ניסחת את זה עכשיו. אני לא נגדם, אני לא נגד אנשים, אני פשוט מציג את זה איך שזה עכשיו, לדעתי, איך שאני רואה את זה. כן, אז הם היו אומרים שהם רוצים לראות שוויון. אנשים לא בהכרח. זה גם לא הגבר. לא בהכרח, נכון, אבל כמעט בכל המקרים, מה שהם יגידו זה שהם היו רוצים לראות שוויון. אני חושב שזה בעיה בפני עצמה, כי לא ברור, לא ברור, אוקיי, כמה שוויון אתה רוצה, זה לא אותו בן אדם. כמה שוויון אתה רוצה, זה יצור עם מאפיינים ביולוגיים שונים, אולי גם עם מאפייני אישיות שונים בממוצע. אז כמה שוויון אתה רוצה? זו שאלה מאוד מאוד מורכבת, זה אחד הנושאים היותר מסובכים שאנחנו מתעסקים איתם, לדעתי. אני באופן כללי נגד הניסיון בכוח להשוות, אבל אני מבין את השורשים שלו, של הניסיון הזה. אם... יש תפיסה שרואה בחוסר שוויון כעוול, וזו התפיסה במובן מסוים הרבה מהפמיניזם המודרני לדעתי נעוץ בגישה הזו. אוקיי? שאם יש חוסר שוויון, נעשה איזשהו עוול. הפוסט מודרני והרדיקלי, כלומר, אנחנו מדברים על הזרמים האלה יותר. זה לא חייב להיות שמאל רדיקלי. לא, הפוסט מודרני או הרדיקלי, מבחינת הפמיניזם, אנחנו מדברים, נניח את הדוגמאות האלה. יכול להיות, אבל אני חושב שבאמת יש הרבה אנשים שמחזיקים בעמדות האלה בלי לדעת לנסח אותן בצורה מפורשת. נכון, זה נכון. אוקיי, אז שאם יש חוסר שוויון, אתה קודם כל תלך ותחפש איפה היה חוסר צדק שהוביל לחוסר השוויון הזה. אז אתה מחפש כל מיני דברים שאתה יכול לתקן. וזה מה שלדעתי קורה פה במקרה הזה, אבל במה שאתה העלית, הנושא עם אמבר הרד עכשיו, זה לגמרי תפיסת טרמפ, כן? זה פשוט לנסות להשיג בני ברית, אני חושב. זה פשוט ניסיון נואש להשיג בני ברית כלשהם על ידי זה שאתה הופך את זה לחלק מאישהו מאוד מאוד גדול, כן? בוא אם אני עושה איזושהי הקבלה, תדמיין שיש איזשהו חולה נפש, חולה נפש שהולך ונכנס לחברון ומתחיל לראות באמצע הרחוב ולהרוג אנשים, אוקיי? הוא מטורלל לגמרי, זה הסיבה שהוא עשה את זה, משוגע הוא זה, ואז עוצרים אותו, ואז הוא מתחיל לספר, והוא אומר, הנה, שוב עוצרים יהודים וערבים, לא היו עוצרים אותם, ותתתתתתתת, כאילו זה, אתה היית זבל, ועכשיו אתה מנסה בשביל לגייס אנשים לצאת שלך, או בשביל להצדיק את עצמך איכשהו, אז אתה מייצר פה איזשהו מצג של, הנה, זה חלק מהדבר הזה, זה לא חלק מהדבר הזה, אתה פשוט חולה נפש. ואני חושב אותו דבר בנושא של ג'וני דפ ואמבר הרד, כן, אתה חלק מהמאבק בין אנשים לגברים, איזה מאבק, על מה אתם מדברים? הייתה פה תביעת דיבה, הוצגו ראיות, השופטים הגיעו להכרעה שלהם. כן, זה לא, בוא, זה לא קשור. זה לא קשור, אגב, גם הצד השני שאומר, הנה אתם רואים, מי טו, טועים, ובלה בלה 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 בלה, זה גם לנחס את המשפט הזה לאיזשהו ריב כולל שהוא לא בהכרח שייך לו, לא? הבעיה היא שברגע שאתה מתחיל להסתכל על העולם רק דרך עדשה מסוימת, אוקיי? במקרה הזה, עדשה של מאבק מתמשך בין המינים. או אם תיקח 100 שנה אחורה, מאבק מתמשך בין המעמדות, או איך שלא תרצה, כן? אתה, כל דבר אתה תוכל לראות ככה. אמת. כל דבר יראה לך כמו... אם אתה קומוניסט, כל דבר נראה לך כמו מאבק מעמדות. אם אתה פמיניסט קיצוני, כל דבר נראה לך כמו מאבק בין המינים. אם אתה, כן, אם אתה ליברטריאן, כל דבר נראה לך כאילו זה בגלל שהשלטון השם, כן? זה פשוט תלוי דרך איזה עדשה אתה מסתכל על דברים. אם אתה נאצי, כל דבר נראה לך כאילו היהודים והבולשביקים השמים. תלוי איזה עדשה אתה בוחר לשים באותו רגע. אני לא יודע כמה אתה בוחר את העדשה שלך. רוב האנשים, אני לדעתי, לא בוחרים את העדשה של זה. אבל נניח, ואני לא בטוח, אתה יודע, בוא נעשה דבר כזה. יש אנשים
שמוכנים לשנות את הדעות שלהם. לא משנה עד כמה הם נוגדות את מה שהם חושבים עכשיו. זה לא דבר טבעי. אבל יש אנשים שיכולים לבחור מתוך מה שבחרו להם, החיים או התת המודע, לשנות את מה שהם אולי חושבים עכשיו, בשביל לשפר את עצמם, להיות אנשים יותר טובים. לשנות את ההדשה בכדי לקבל פרספקטיבה להדשה אחרת. והם זזים. זה בטוח כמה הם בחרו, כן? אבל בוא נאמר שאתה צודק. אוקיי. זה עדיין ברוב המוחלט של המקרים לא נכון. ואתה בתור חברה דמוקרטית שהולכת לפי הרוב, בבעיה. זה נכון. זה נכון. אני רוצה... אני לא יודע למה דורן, אבל שומעים אותך לפעמים לפרקים כזה טוב יותר, ולפרקים כזה ככה, חסום ככה, כמו שאני מדבר עכשיו. באמת, אולי יש לי איזשהו... עכשיו שמתי לב לזה יותר, בכמה דקות האחרונות זה ככה. אני אנסה רגע... לא יודע, תשמע, כל הטענה הזאת של שווה, לא שווה, אתה יודע, לפי ההגדרה זה כאילו דומה בדיוק ל... תמיד אפשרי לבחור במה אנחנו דומים בדיוק ל... נגיד, זה שאנחנו בני אדם, אין להתווכח על זה. נכון? כלומר, יש לנו מאפיינים שמייחדים בני אדם. אי אפשר, כלומר, אני בחיים לא הבנתי את זה, יכול להיות שאתה תסביר לי את זה יותר טוב. בחיים לא באמת הבנתי מה זה להגדיר אדם כל כך מסובך כמו האדם, ולהגיד אני שווה לך. או להגיד אנחנו רוצים חברה שהיא שווה. חברה שאולי תקבל אותך, לא משנה עד כמה אתה שונה ממני. לא, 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 יש הבדל נראה לי, אבל אתה מבין. אני מבין את ההולדת של המחשבה הזאת באיפשהו קצת לפני המהפכה הצרפתית, אצל רוסו, שסוג של אומר לנו משהו כזה. כל ניסיון להגדרה, להצדקה של חוסר שוויון, שפונה לטבע, הוא ניסיון לא לגיטימי. מה זה אומר? זה אומר שאם אני מצדיק חוסר שוויון בינינו, על ידי זה שבטבע שלי להיות מוצלח יותר ממך, ובטבע שלך להיות מוצלח פחות ממני, זה לא לגיטימי. אוקיי? עכשיו תנסה לחשוב מה זה אומר בעולם שנשלט על ידי האצולה ועל ידי המלוכה, כן? למה אתה אציל ואני עיקר? כי אתה נולדת למשפחה, ומהטבע של המשפחה הזו להיות אצילה, ומהטבע של המשפחה שלי להיות עבדי. לא, זה לא לגיטימי. אוקיי? כולם צריכים שתהיה להם לפחות, לפחות את הנחת השוויון ברגע הלידה. אוקיי? כל חוסר שוויון אחר שנוצר, שהוא בעקבות יכולות, או... היסטוריה של חיים, כן, או דברים כאלו, הוא לגיטימי. עכשיו, גם פה, זה לא סוגר לנו את הדיון, אוקיי? כי אתה תגיד, אוקיי, אז עשיתי איזשהו איפוס כזה, ועשינו מהפכה, ועכשיו התחלנו הכל מחדש. וזהו, כולם שווים. אבל תוך כמה דורות שוב יהיה לך חוסר שוויון. מה אתה עושה? תאפס שוב? ואז כאן שוב נכנסים לאיזשהו דיון על זה. אז רגע, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שבסופו של דבר זה יורד לאי שוויון? הדמוקרטיות, הליברליות, המערביות, יוצאות מנקודת הנחה, גם אם הן לא אומרות את זה בגלוי, שבסוף אנחנו תמיד נחזור לאי שוויון. שאגב, זה גם נראה לי כמו איזשהו הכרח, כן? כי אתה, איך אתה יכול שאני ואתה שונים ונולדנו במקום שונה ואנחנו לא עושים בדיוק את אותו דבר והאינטרסים שלנו לא בדיוק זהים ומזג האוויר יכול להיות, המזל שלנו הוא לא זהה, אוקיי? איך יכול להיות שנגיע לתוצאות זהות? בלתי אפשרי. נכון. אוקיי? אז כן, זה הדיבור. מעולם לא תוכל, עכשיו אז תגיד רגע, אז נעשה מהפכה, נעשה איזשהו great reset, נאפס הכל, אבל אז אתה הופך את הכלכלה, כי אם אתה, מה האינטרס שלי לעבוד אם אני יודע שעוד 10 שנים הכל מתאפס? בדיוק, שאלה טובה, מה האינסנטיב שלך? כן, לי יש מספיק כסף ל10 שנים הבאות, למה שאני
אקום מהמיטה שלי עוד יום אחד. אמת. יש גרייט ריסט עוד 10 שנים. למה? מה הדעה שלך בכללי בנוגע לדגרייט ריסט? כאילו, יש לך דעה בנוגע לזה? עכשיו, אני חושב שדי אמרתי אותה. זה לא דבר שיכול לעבוד. הדברים האלו קורים רק במהפכות. עכשיו, דמוקרטיה אמורה, לפחות על פניו, לאפשר חילופי שלטון בלי אלימות. אוקיי? זה בעצם מאפיין מרכזי של דמוקרטיה. זה נכון. אם פעם היית צריך אלימות, לא פעם, בהרבה מקומות גם בעולם, כן, אבל במקומות שהן לא דמוקרטיות, אתה חייב אלימות כדי להחליף שלטון. ובדמוקרטיות מערביות מתפקדות, אתה לא צריך אלימות, השלטון פשוט מתחלף. בפועל, מה שיוצא עכשיו לדעתי זה, אתה לוקח את בני אדם, ואתה לוקח את מה שקיים, ואתה עושה לופהול כזה, או מניפולציה, על מנת לשלוט בהמון, בכדי להעביר את המסרים שאתה רוצה להעביר. מה אני אומר פה? נניח בקורונה, כמשהו שהוא קרה לפני קצת זמן, למען ההגנה שלך, הבן אדם, אתה חייב להתחסן. אפילו אם אתה לא רוצה, אפילו אם אתה חושב לרגע שישנה בחירה אצלך, אנחנו בתור מוסד שרוצה להגן על האזרחים שלו בתוך גבול המדינה, רוצים בעצם לתת לך את החיסון כחובה. ואם אתה לא תעשה את זה, אתה לא תקבל את השירותים האלה, האלה והאלה. אז כלומר, זה להדביק אותך לקיר ולהגיד לך בוא תנסה לצאת מפה. והרי כולם מקיפים אותך הרי. תראה, מה שאתה עכשיו מתאר, אבל זה לא מאפיין של... זה לא... לא העלית פה בעיה של דמוקרטיה. העלית פה בעיה של מדינה, של משטר. של... השאלה בעצם היא כמה כוח אנחנו רוצים לתת למשטר על האזרחים שלו. והאם כמות הכוח הזאת צריכה להשתנות בהתחשב בזה שהמשטר דמוקרטי. כלומר, אם זה דמוקרטי והרוב קבע, אז המשטר צריך להחליט, נכון? אבל לכולנו יש איזושהי תחושה שזה לא צריך להיות ככה. שהמשטר לא יכול שיהיה לו כוח אבסולוטי עליך. אוקיי? אז זו שאלה... שיוצאת מגבולות השאלה הדמוקרטית, נגיד את זה ככה. אבל זוהי דרך התנהלות של משטר דמוקרטי, בפחות במערב, כל הזמן כך. כלומר, אתה תראה את אוסטרליה, תראה את ישראל, תראה את ארצות הברית, ככה מתנהלות, בחלק מהמקרים. נכון, אבל המשטרים הלא דמוקרטיים מתנהלים יותר טוב? הם עושים את זה בדרך יותר גרועה, הם כלומר מורידים את האפשרות הזאת, הם פשוט... במקום לעשות את השינוי כך, כמו שאתה ציינת לפני כן, ברצח וכל מיני כן, הם מעדנים את זה. אבל הם עושים את זה, כלומר בזמנים שלנו. פשוט בדרך יותר פיספול, בשביל להגיע למטרה. אבל זו הסיבה שאני אומר שזו לא בעיה של דמוקרטיה, זה בעיה של משטר באופן כללי. כי הרגע הודית לה שבכל מקום עושים את זה, זה לא משנה אם זה דמוקרטיה או לא. ותלוי הצורות, נכון. המשתנה הבעייתי פה הוא לא דמוקרטיה, המשתנה הבעייתי פה הוא משטר. או. והאם אתה חושב שפה הפתרון של ממשלה אחת עולמית יכולה לפתור את זה? היא תהיה נתונה לאותה שאלה. אבל כולם יסכימו על חוקי המשחק האלה. או יכריחו אותך לשחק באותם חוקי משחק. מי זה כולם? מי שמנוהל תחת אותה כיפה. כל האנשים בעולם יסכימו שזה דבר אוקיי. לא, לא, אבל... אפילו לא כל האזרחים במדינה הקטנה המסכנה שלך מסכימים שתנהל אותם בממשלה, אתה רוצה לעשות את זה בכל העולם? אבל לדעתך, אם אנחנו לא נשתית בדורות הבאים, נגיד סתם, אם אנחנו האלה ששולטים על הכיפה, אם יש משטר אחד ששולט, זה אותו פס ייצור. כלומר, אז אני אומר שישתילו בך את זה, כבר מאז שאתה קטן. אולי זאת לא בעיה שלנו עכשיו, כמו שזו תהיה בעיה שלנו בעתיד. אתה מנסה אולי להביא לסוף ההיסטוריה. אולי, אני לא יודע, אני שואל. אני מאוד פסימי בנוגע לעניינים שקורים עכשיו. זה למה אני אומר את זה. אוקיי, הפתרון שלך, שכביכול, אוקיי, בוא, אני לא יודע אם זה באמת הפתרון שלך, אבל הפתרון שהעלית, של משטר עולמי, הוא פתרון של בעצם, אתה אומר, אני, בשביל שיפסיקו לקרות דברים כל הזמן, כי הדברים שקורים הם לא טובים, זה מה שאתה אומר, אני צריך שיפסיקו לקרות דברים. איך אני גורם לכך שיפסיקו לקרות דברים? אני מסיים את ההיסטוריה. אוקיי?
איך אני אסיים את ההיסטוריה, אני אסיים את ההיסטוריה של מדינות ושל עמים, איך אני אסיים את ההיסטוריה של מדינות ושל עמים? אני אקים ממשלה עולמית. נכון. גם לממשלה עולמית תהיה היסטוריה. נכון, זה נכון. אוקיי? אבל אתה יכול להגיד כן, אבל לחנך אותם, והם ילמדו, וזה. ברית המועצות הייתה קיימת יותר מדור. כל האנשים שהפילו את ברית המועצות, כמעט כל האנשים שהפילו את ברית המועצות, לא נולדו לפני שברית המועצות התחילה להתקיים, ועדיין היא נפלה. כנה לגבי האימפריה הרומית, כנה לגבי האימפריה, אוקיי, כל החברות נפלות. הניסיון להביא לסוף היסטוריה, הוא לא עובד. אין סוף להיסטוריה. כלומר, תמיד יהיה אחוז התנגדות כלשהו, שלא יאפשר לדבר הזה לקרות לנצח. תמיד יהיו גורמים, תנסה להסתכל על בני אדם כישות כזאת שזזה קצת כזה כל הזמן בחלל, הדעות שלה קצת זזות לפה וחוזרות, זה קצת זזות לפה וחוזרות, אבל בסך הכל הישות הזאת נשארת יחסית במרכז, אוקיי? אוקיי. יחסית ממותרת. אבל אז פתאום קורה איזה רצף שמשתני ויש לך איזה משבר כלכלי ובום פתאום קורה איזה משהו גדול, אוקיי? ואז יכול לקרות משהו חריג, ובום פתאום יש איזה מגפה ויכול לקרות משהו חריג, ובום פתאום מישהו עשה, אוקיי? האוכלוסייה הכללית, בין אם אתה רוצה להסתכל על זה ברמה העולמית או ברמת המדינה או ברמת הישוב אפילו, אוקיי? היא לא יציבה. היא יציבה רק כל עוד המשתנים שסביבה יציבים. ואנחנו בני אדם לא יציבים. וגם הדברים שקורים סביבנו הם לא יציבים. נכון, בדיוק. בדיוק. כל עוד אין יציבות ולא תהיה לך, בעולם לא תהיה לך יציבות. אבל כל עוד ההיסטוריה לא נגמרה, דברים תמיד יקרו. אוקיי, וההיסטוריה תיגמר רק כש... שנייה, מישהו דופק לי בדלת, שנייה, רק בא, נראה לי זה המשלוח של הדק סטרים. מה מעניין אותך בימים האלה? מה הכי תופס לך את העין? יש משהו אחד שמאוד תפס לי את העין, אבל אני כרגע מנוע מלדבר עליו. לצערי. מעניין. מעניין אותי... מעניין אותי חינוך, האמת, פתאום קצת יותר בזמן האחרון מאשר בדרך כלל. לא לחנך, כן? לא, אני שומר מעניין אותי חינוך, אני לא אומר שמעניין אותי לחנך. מעניין אותי הרעיון הזה של חינוך. אז זה עוד דבר שתופס את ענייני בתקופה האחרונה. באמת שיש עוד דבר שתופס את ענייני, אבל אני גם עליו מנוע מלדבר, כי זה סרטון עתידי, אז אני לא רוצה יותר מדי לחשוף מה אני רוצה לעשות, איזשהו פרויקט, אבל אפשר אז להתרכז על החינוך. כן. רגע, אבל אתה מנוע לדבר משני הדברים האחרים שציינת בגלל הסרטונים בעיקרון, או שיש עוד מנוע? לא, אחד מהם זה בגלל סרטונים, ואחד מהם זה כי אני חתום על משהו שאני כרגע לא יכול. יש לך עם ברגו, הבנתי אותך, סגור. טוב, תשמע, מבחינת החינוך, מה אתה חושב, מה המחשבה שלך שמתקילה אותך עכשיו, או מה תופסת אותך? אני מנסה לחשוב איך לנסח את זה. המחשבה היא שיכול להיות שכל מה שאנחנו עושים, כל הגישה שלנו לחינוך, פספוס אחד גדול מההתחלה ועד הסוף. עכשיו, זה לא משהו שיפתיע הרבה אנשים לשמוע שאני חושב. אבל אני מדבר על משהו יותר עמוק מזה. השאלה היא, האם אנחנו צריכים לחנך ילדים בחברה? או לגדל אותם כסוג של פראי אדם, שהם כן מקבלים חינוך, אבל הם מקבלים חינוך מעצמם ומהטבע, ולא מהחברה. אוקיי? ואז להכניס אותם לחברה בגיל מאוחר יותר, אחרי שכבר במהות שלהם הם פראי אדם.
אז אתה אומר לחשוף אותם יותר לכאוס, בשלב מוקדם יותר. הגישה שאני מתאר, היא במובן מסוים, חושבת אפילו שזה לא הכאוס, והכאוס האמיתי זה מה שקורה בגנים ובבתי ספר. הכאוס זה שאתה מגלה את האחר. הכאוס זה שאתה בתור פעוט בוכה, כי אתה יודע שזה ישפיע על ההתנהגות של ההורים שלך. שזה יעדן אותם. או יעדן אותם, או יגרום להם לעשות את מה שאתה רוצה. או יביא לך יחס כזה או אחר, נכון? ואז אתה מגיע לגן, ואתה מגלה שיש ילדים אחרים, ושכל אחד תופס את עצמו אחרת ביחס לאחרים, ושיש כאלה שיותר טובים ממך בזה, ואתה טובים ממך בזה, ואתה יותר טוב בזה, אבל אתה רוצה להיות כמוהו, ואתה רוצה שהוא יראה אותך כמו שאתה רואה את עצמך, אבל הוא בחיים לא יראה אותך כמו שאתה רואה את עצמך, כי הוא רק מתעסק באיך הוא רואה את עצמו. וזה ממשיך בעצם, זו חוויית ההתבגרות במובן מסוים. הרי ההתבגרות היא קשה, אני לא חושב שיש מישהו שיגיד שזה לא נכון. זה קשה, כל מה שקורה מאזור גיל 12, אפילו 11 אצל בנות, עד שאתה בין איזה 17-18, זה אלו לא חיים קלים. אוקיי? וכל השנים האלו שאנחנו בעצם מייצבים את עצמנו, או מתהווים למי שאנחנו, הן שנים שמתאפיינות בהתעסקות שלנו באחר ובאחרים. זו הסיבה לסבל כביכול. כי אתה משווה את עצמך לאחרים בזמן שאתה צריך להתעסק בעצמך, בכדי למצוא אותך? אכפת לך רק מעצמך. לי אישית... אוקיי. לא הבנתי, חשבתי, אתה אמרת משהו. לא עליך. אכפת לך רק מעצמך, אבל את כל הדרך שבה אתה רואה את עצמך, אתה מושך מתוך הדרך שבה אחרים רואים אותך. אז בעצם אתה אנוכי לחלוטין, אבל תלוי לחלוטין. המחשבה שלי זה, האם אפשר לפחות להעיף את התלות? עכשיו, זה כנראה בלתי אפשרי, כי אתה צריך בעצם מורה על כל ילד בשביל שדבר כזה יקרה. אוקיי? אז זה לא יכול לקרות. אבל ברמה העקרונית, האם זה משהו נכון? יכול להיות ש... במובנים מסוימים, כן. אני חושב שאתה צריך מדד להשוות את עצמך אליו, ומדד שיכוון אותך. והמדד הזה הוא החיים לפעמים, אתה יודע. מה שיוצא זה ההתנגדות של החיים, שנותנת לנו את הפרספקטיבה, וכמו שאתה אמרת, זה הכאוס, כלומר, מה שנמצא בין הגבולות הללו, והוא מוחץ אותך בכדי שאתה תצא מי שאתה. אתה יכול לצאת מישהו טוב או מישהו רע. וכמו שאתה אומר, ולדעתי זה העניין, שהוא גם בעיה בכל החיים. החיים הם לא מועצבים, ספציפית אליך. כלומר, אתה נולדת כאישות שהחיים ינהלו אותך. אין אפשרות לדעתי, כמו שאתה גם ציינת את האפשרות הזאת, שיבוא ויהיה מורה ספציפית. שישמור לך. יכול להיות שעם הבינה מלאכותית זה יהיה אפשרי, או עם רובוט זה יהיה אפשרי, שיחיל אותך. דווקא אני חושב שמה שתיארת עכשיו זה לא מצב כזה גרוע. המצב הגרוע זה לא מה שאתה תיארת עכשיו. שהעולם מעצב אותך מצוין. אוקיי? הבעיה היא שאנשים אחרים מעצבים אותך. אבל העולם זה האנשים גם שבתוכו. כי זה הנגזרת של העולם. העולם זה גם העצים, גם החוף, גם המכות וגם האנשים. אבל אולי עדיף שיהיה לך את העולם בלי האנשים האחרים שבתוכו. שיעצבו אותך. תתעצב לבד, בעצמך, בלי להתעסק כל הזמן במה חושבים עליך, ומה אומרים עליך. אתה... הרי בוא, מה הדבר הכי חשוב? זה עוד טרי אצלך, אתה עוד... 18, כן. כן,
כן, אוקיי. במה התעסקת שהיית בן 13? בללמוד, בלשפר את עצמך, בלהיות ילד טוב? במה התעסקת? את האמת, נתנו לי להיות בג'ודו, והכריחו אותי לעשות את זה, כי אמרו לי שאתה צריך להתעסק במאבק כלשהו, כלומר, הם אמרו לי, בסופו של יום, אתה צריך התנגדות, וההתנגדות הזאת זה הג'ודו, ואתה צריך להתעסק עם זה, בשביל שהג'ודו ייתן לך איזשהו משהו שירגיע אותך, את האגו שלך. ככה תמיד אמרו לי כשהייתי קטן. אמנם לא הבנתי את זה ככה, אבל אמרו לי את זה בצורה יותר פשוטה. דווקא בזה אני מאוד מאמין. אוקיי? אבל באופן כללי, כתלמיד בבית ספר, אתה עכשיו נמצא בבית ספר, במה אתה מתעסק? כנראה, אתה מתעסק. במה? איך רואים אותך? תשמע, בכיתה י' א', כשהייתה הקורונה, או י', לא דווקא חשבתי על זה, חשבתי איך אני יכול להציל את עצמי. כי ראיתי את הדברים איך שהם הולכים. עכשיו, יכול להיות, ואני אזרום עם הטענה שלך, כי אני חושב שאתה צודק, שרוב האנשים מחפשים לקחת את המדד, והמדד זה האנשים האחרים. ואז איך אני עומד נגדם? אבל הבית ספר מלכתחילה לא נותן לך את החשיבה הביקורתית, להבין מי אתה, או מה אתה, באסנס שלך, בבסיס. אז בגלל שהבית ספר מודד אותך על דברים שהם לא נכונים, אז גם המדידה שלך פה היא לא נכונה, כי נגזרת מהמדידות הלא נכונות. כלומר, הכל מתערבב לך במוח. בעצם מה שאתה אומר זה שכך או כך אתה נמדד על ידי דברים לא נכונים, כי או שאתה מודד את עצמך לפי אחרים, שהם לא כלי, או שאולי הם כן כלי ראוי, אבל לצורך הדיון שלנו, שנינו יצאנו מנקודת הנחה שהם לא כלי ראוי. נכון. ומצד שני אתה אומר, אז מה אם, אבל רגע, אבל אם לא הם, מה אמור למדוד אותי? ציונים? כמה קיבלתי? זה גם לא כלי ראוי, אפילו פחות ראוי. וזו הסיבה שאני אמרתי בתחילת הדיון הזה, שאולי אנחנו בכלל לא בכיוון. אבל אולי בכוונה עושים לנו את זה שלא נהיה בכיוון. אני לא חושב שמישהו עושה משהו בכוונה, אני חושב שפשוט יש איזושהי מערכת שהיא כבר מאוד נוחה לכולם, ויש פה גם כבר עניין של מסורת, שככה זה נראה לנו שזה תמיד היה ותמיד צריך להיות, כן? ואין מה לעשות, זה ככה חיים. אוקיי? אז אני לא יודע אם זה משהו שמישהו עושה בכוונה. כמו שתגיד, לא יודע, אנשים בכוונה צמים ביום כיפור, כאילו, כן, הם צמים בכוונה, אבל כאילו, זה לא מישהו המציא את זה. לא מישהו שחי היום. נכון. המציא את זה שצריך לעשות ביום כיפור. אוקיי? זה, אנשים עושים את זה כי זה מה שעושים, ויש סיבות שנוסחו במהלך הדורות לגבי מה הסיבה שאנחנו עושים את זה. ויש הרבה מאוד דברים ש נראים לנו מאוד עתיקים, אבל הם לא כל כך עתיקים, כמו נגיד כל הרעיון של בית ספר למשל, הוא נראה לנו עתיק, אבל הוא לא עתיק. לפני 700 ומשהו שנה, אם היה לו טוב, משהו בסגנון הזה. אולי רק לאצולה. כן, זה בדיוק, לא לאנשים בכללי, כן, לפני איזה 100 ומשהו, 200 שנה, משהו בסגנון הזה. טוב, בכמה מקומות. אני לא רוצה להגיד סתם, כי אני לא בטוח, אבל סדר גודל של 150 שנה נשמע לי סביר. כן, אם אנחנו נכוון לשמה, אבל בוא אני אביא לך אנטיטזה למה שאתה אומר, לדעתי, עם יום כיפור. מדינות אבל קורסות, בסופו של דבר, אימפריות הולכות בסופו של דבר. אז פה אני אומר שהמערכות האלה היו גם אמורות ללכת, בסופו של דבר. אני לא חושב שאפשר להשוות מערכת חינוך לאימפריה. אבל אנשים עומדים תחת זה, ככה או ככה. כן, אבל נגיד, אוקיי, זה שהאימפריה הרומית קרסה, זה לא אומר שאנשים הפסיקו להשתמש בשבילים שהיא בנתה. אהה, זאת אומרת, תמיד יש, הם חוזרים לפנדמנטל הזה. זה שהאימפריה קרסה, זה לא אומר שהמנהגים והכלים שהיא השאירה לעולם נעלמו. זה נכון. במערכת חינוך יכולה גם להתאפס בדרך כזו, כן? זה שהאימפריה הבריטית, נגיד, המציאה את בתי הספר, והיא הייתה האימפריה הדומיננטית בעולם. זה שהיא כבר לא הדומיננטית בעולם, זה לא אומר שאנשים לא משתמשים במנגנונים
שנבנו שם יותר. נכון. כדוגמת ישראל, שמשתמש במנגנונים האלה של בריטניה. תשמע, אז למה כשאנחנו יודעים שמשהו כן יכול לעבוד במערכת החינוכית, אוקיי, אתה חוזר לעניין הזה שהמערכת עצמה היא מערכת שנוח לה. אז... זה כבר הפך לכל כך סבוך ופוליטי. לנסות לחזק מסגרות ופרויקטים זו חרב פיפיות. תסביר מה זה חרב פיפיות, כן. חרב פיפיות זה double edged sword, זה חרב שיכולה לחתוך לשני הכיוונים. נכון. יכולה לפגוע גם בך, לא רק בבעיה שאתה מנסה לפתור. כי אני עכשיו, יש לי צבא, אוקיי? ואני אומר, אני רוצה לחזק את הצבא, אז אני מוסיף חיילים, אבל בשביל להוסיף חיילים, אני צריך גם להוסיף אנשי ביניים ובירוקרטיה ותה-תה-תה-תה-תה-תה. ואז בעצם אני יוצר מפלצת, שאני לא אוכל להרוג ביום שאני ארצה. כי יש יותר מדי התנגדות. כן, יש יותר מדי התנגדות, כי עכשיו חלק יותר מדי גדול באוכלוסייה, יש אינטרס בצבא, אוקיי? ועזוב את זה, ותמיד, כן, יגידו, ישראל חייבת צבא, ברור שישראל חייבת צבא. השאלה היא, הרי אנחנו לעולם לא נוכל להקטין את הצבא שלנו. אתה לא תוכל, אוקיי? כנה לגבי מערכת החינוך. אתה רוצה עכשיו לעשות פרויקט ולהוסיף מקצוע, לא יודע, איזשהו מקצוע שהחלטת להוסיף למערכת החינוך, אוקיי? הוספת מתמטיקה. נגיד. אתה צריך מישהו שאחראי על איך לבנות את המבחנים האלה, ומישהו שאחראי על לרכז את המורים, ומי אחראי על מה החומר החדשן, אוקיי? פתאום יש עוד מלא אנשים בתוך העניין הזה. ועכשיו אתה אומר, אוקיי, בעצם אני לא רוצה מתמטיקה, עזוב, אני מבטל את המתמטיקה. איך תבטל את המתמטיקה? תראה כמה אנשים יש כבר שמתעסקים בזה. כמה אנשים יש להם אינטרס ישיר שאתה לא תבטל את זה. אנשים יסבירו לך כמה זה חשוב, וכמה אתה חייב לזה. אתה רואה איך זה קשור לצבא? נכון, אני רואה את זה. אוקיי? וזה יכול להיות כל מקצוע, וזה לא חייב להיות גם צבא או בית ספר, זה יכול להיות כל תחום, כן? מערכת הבריאות. מחר תגלה שלא יודע, מדינות שיש בהן רפואה מערבית, תוחלת החיים היא לא כל כך יותר ארוכה ממדינות שאין בהן רפואה מערבית. זה לא המצב, אבל נגיד שנגלה את זה מחר בבוקר. נניח, למען הטענה. לך תפרק את מערכת הבריאות. אתה בחיים לא תפרק את מערכת הבריאות. תראה כמה אנשים עובדים שם, תראה לכמה אנשים יש עניין בזה, תראה כמה... אתה לא יכול לפרק את זה. אוקיי? זה מאוד קל להוסיף שלבים, ולהגיד, הנה, שיפרתי, חיזקתי, אבל... בסדר, אוקיי, אבל מה יקרה כשתרצה להוריד שלבים? אתה לא תוכל. אז אפשרי לעצור את החיה הזאת או לא? כלומר, זה עניין. כי תחשוב, בסופו של יום, לנו האנשים יש כוח. והכוח הוא עצום, ואנחנו תמיד יכולים לשנות את הדברים, לעשות מהפכות וכל מיני כאלה. אפילו אם יש דברים שתלויים בכך. אני חושב שעכשיו יכולנו לעשות את זה. בגדול, בצורה מאוד גלובלית. מה עצר אותנו? צריך להיות רצינית, אתה צריך... אתה צריך כמות אנשים כל כך גדולה שתסחוב איתה כוח פוליטי כל כך גדול. אוקיי? זה לא כל כך פשוט. בסופו של דבר, הספינה שטה. אתה יכול להחליף את הקברנית, אבל הקברנית עדיין ישות אותו דבר. אם אתה רוצה לשנות לגמרי את איך שהספינה מתפקדת, יכול להיות שגם אם תחליף את כל הצוות, זה לא יעשה את העבודה. אתה צריך להחליף את כל הספינה. ואז אתה אומר, רגע, האם אני רוצה להחליף את כל הספינה, רק בשביל לפתור את הבעיה הקטנה הזו? אבל זאת לא בעיה קטנה. יש לי בעיה עם מערכת החינוך, נגיד, אוקיי? אני לא רואה דרך לפרק אותה ולהרכיב אותה מחדש, בלי לפגוע גם בחלקים אחרים של החברה, אוקיי? האם אני בטוח שאני רוצה לפרק ולהרכיב את מערכת החינוך מחדש? לא יודע. כי המערכת הזו היא כבר כל כך מהותית, היא כבר כל כך תבועה בחברה שלך, כל כך הרבה אנשים מועסקים על ידיה וקשורים אליה. אם אתה תפרק את הדבר הזה, אתה תייצר כאוס מטורף במדינה. אבל זה כמו מה שאתה אומר עם הדגרייט ריסט. נכון, יש פה איזשהו אלמנט של דגרייט ריסט. יש פה איזשהו אלמנט של... לאפס, אבל שוב, כמה,
כמה מובטלים אתה עכשיו מייצר אם אתה מפרק את מערכת החינוך ומורכים אותה מחדש? לא מעט. אבל אתה גם יוצר עבודה מחדש. כן, אבל אתה מייצר עבודה מחדש שהיא מן הסתם לא מיועדת למובטלים. זה נכון. האנשים שיצאו להבטלה, אתה רוצה אותם להבטלה כי אתה לא רוצה אותם שם יותר. זה נכון. זה לפרק ולהקים מחדש כי אתה לא רוצה שאלו יהיו האנשים. או, נכון? לא, או שהגישה... חלק מהם אתה רוצה. או שהגישה נכון. עצמה תשתנה ואז אתה תכניס חלק מהאנשים, כמו שאתה אמרת. אוקיי, כמה מורים יש במדינת ישראל היום? לא יודע את המספר, אתה יודע? אני לא יודע, אבל אני מניח שמדובר בעשרות אלפים, לפחות, אם לא מאות אלפים. אתה בודק? כן, כן, כן. לפני הלמ"ס, רגע, שנייה. מערכת החינוך ככלל, יש בה 385,000. אוקיי. ומתוכם רק שליש ומורים, כאילו, אז 120,000, בוא נגיד. אוקיי, אתה מבין מה זה? זה מלא. אתה רוצה לפרק את זה ולהקים את זה מחדש? זה אחד המעסיקים הכי גדולים במדינת ישראל. אתה רוצה לפגוע, גם אם לא לפטר אותם, לפגוע בביטחון התעסוקתי של כמעט 500,000 איש, אתה יודע מה זה? טענה טובה. אתה יודע מה יקרה פה? זה טיפול שורש, הפתרונות, רק לחשוב על פתרון לדבר הזה, אמור לגרום לנו להזיע. אז כל אחד פשוט כולם יודעים שיש בעיה, אבל אף אחד לא מעז לגעת בזה, כי כולם יודעים שהפתרון יכול להיות יותר גרוע מהבעיה. זה נכון. וגם עם הגישה של בכלל הארגונים שיש לנו בארץ, שהם מאוד שמרנים בנוגע לשינוי. כלומר, האנשים שם שעומדים הם אנשים שעמדו עשורים. אבל ברור שהם יהיו שמרנים לגבי שינוי, כי כרגע הם בעמדה טובה, אז למה שהם ירצו שזה ישתנה? זה נכון. זה מאוד נכון. בניגוד לחברות הייטק שכל פעם רוצה... גם ראשי ממשלה הם תמיד שמרנים בפני שינוי. כי עכשיו אני ראש ממשלה, למה אני לא רוצה שזה ישתנה? כרגע אני ראש ממשלה, למה? אוקיי? כן. אז זה ברור. אז בוא ננסה לפרק את זה כמה שיותר וננסה להתעסק בזה. בוא נתחיל ממה שאתה רואה כבעיה. אתה אלינו, לבינתיים, את העניין הזה, שלפרק את המערכת, זה משהו שישפיע על הרבה מאוד בני אדם, וכתוצאה מכך, תהיינה התנגדות עצומה לשינוי. אם נפשט את הדברים. רק התנגדות עצומה לשינוי. גם אם בשינוי הזה לא הייתה התנגדות, גם אם חוץ מה-300 ומשהו אלף איש האלה שמועסקים, לאף אחד לא יהיה אכפת שאתה מפרק את זה ומקים מחדש. כולם יהיו בעד. עדיין השלכות כלכליות של דבר כזה הן עצומות. זה יכול להכניס אותך למשבר מטורף. אוקיי? אתה לוקח עכשיו כמעט 500,000 מקבלי מזכורות במדינת ישראל. אוקיי? שהאנשים האלה גם עושים עסקים במקומות אחרים. נכון. אלה הלקוחות של הפיצוציות, אלה הלקוחות בסופר, אלה הלקוחות של הספרים, של החוגים, של אוקיי? של הכל. הוצאת להם עכשיו את האפשרות לקבל מזכורת, פגעת בפרנסה של כולם. כל הכלכלה מקבלת מכה עצומה מדבר. מה גם שעכשיו יש לך אנשים שאוקיי, אני בן 45, אני מורה, בוא נאמר שאני לא מהמורים הטובים, והמערכת לא רוצה אותי יותר. מה אני אמור לעשות עכשיו? מה אני אמור לעשות עכשיו? אני מורה, אני ב-20 שנים האחרונות אני מורה. אני עכשיו בן 45, יש לי עוד 20 שנים לפנסיה. מי ירצה אותי? אמת. אבל פה, זה בעיה, אבל, אבל פה זה עניין שדה גרייט ריסט רוצה להתקל בו. כלומר, זה ייצור בסופו של יום useless class כלשהו. כי מה שאומרים לך עכשיו, זה שעם כל ההתקדמות הטכנולוגית והגישה לשיפור המין האנושי, אתה כאינדיבידואל תצטרך ללמוד הרבה. בנוגע להכל, ולעשות אדפטציות למען שינויים גדולים. אז כלומר, מי שידע ללמוד ולהסתגל לכמה שיותר דברים, כי עוד פעם ניקח את הגישה הדרוויניסטית, המסתגל שורד, אז יהיה פה שכבה שהיא לא חכמה שלא תסתגל. ודרפור, זה לא שהיא לא תשרוד, אבל תהיה עול על החברה. אבל זה כבר היום קורה, למה אתה צריך את הגרייט ריסט בשביל זה? איך אתה רואה את זה? זה כבר היום קורה, מה אתה... היום אתה תלך לצו ראשון בלשכת גיוס, ותקבל דפר של 10 או 20. אוקיי?
בערך 10% מהאוכלוסייה שניגשת למבחן הזה, אולי אני טועה במספרים, אבל לדעתי זה סדר הגודל. משהו כמו 10% מהאוכלוסייה שניגשת למספרים האלו, תקבל דפ"ר של בערך 10 או 20. אוקיי? מי שמקבל כזה דפ"ר מקבל זימון לקב"ן, ואז אולי ימשך לפסיכיאטר כדי לראות האם יש בכלל טעם לגייס אותו לצבא, כי לצהל אין מה לעשות איתו. נכון. כן, אני לא ממציא את זה, אני מכיר אנשים כאלה. שהם קיבלו דפ"ר 10 או 20, שזה בערך 11% מהאוכלוסייה לפי מה שאני רואה? כן, אוקיי, הייתי בערך קרוב. 11% בערך מהאוכלוסייה, והצהל צריך להחליט מה יש לי לעשות עם הבן אדם הזה. קשה לי מאוד ללמד אותו משהו, אוקיי? זה לא חדש, וזה צהל, אוקיי? צהל, איפה שאתה זוכר, טוב, אתה עוד לא שירת אותה, אבל אני מניח שהרבה מהאנשים שמאזינים לנו או צופים בנו כרגע שירתו, והם זוכרים שבצהל יש גם הרבה חומר אנושי שהוא לא בדיוק הטופ של הטופ. אז מה, יש 10% מהאוכלוסייה שאפילו מתחת לאלה, ובכלל אין מה לעשות איתם, אוקיי? האנשים האלה גם יהיו חלק מאוכלוסייה העובדת שלך עוד 10 שנים, עוד 20 שנים, עוד 30 שנים, אוקיי? אז אתה אומר, נכון, יש אנשים שאין להם את היכולות לדאוג לעצמם, וזה, אני לא יודע אם זה פיצ'ר או בג במערכת הדמוקרטיה הליברלית, אוקיי? אתה יכול להגיד שזה כאילו, אתה יכול להגיד זה בג, זה לא אמור לקרות. זה בעיה, זה תקלה. ואתה יכול להגיד, לא, זה פיצ'ר, זה מצוין, כי מי שיש לו את היכולת, הוא צריך לחיות טוב, ומי שאין לו את היכולת, למה הוא צריך עכשיו לשגע את כולם? מה זה בעיה שלי שהוא לא יכול לעשות כלום? נכון. להתווכח אם זה פיצ'ר או בג, זה כבר עניין אחר, אבל זה המצב. אוקיי? אתה רוצה... טוב, אני מניח שאנשים עם דפ"ר 10 ו-20, הם לא מורים בבתי ספר, אבל... יכול להיות שכן, גם. לא, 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 אני מבין איזה דבר צריך להיות. הרף נמוך, אבל לא עד כדי כך נראה לי. כן, בדיוק. אז כבר עכשיו יש לך את הבעיה הזאת. מה אתה עושה עם האנשים? אבל לא יהיה להם... אבל תדמיין את זה ככה, אותם אנשים מדפר 10 ו-20, בוא נצא מנקודת הנחה שהם עדיין אורגניזמים שהולכים ונושמים, הם אנשים עם צרכים, אנשים עם מחשבות, ואם אתה לא תמלא להם באיזושהי תעסוקה, אז רגע, מה האנשים האלה מדפר 10 ו-20 לדעתך עושים בחברה היום? כלומר, ממה הם חיים? מניח שזה הם אנשים שונים, זה לא אותו בן אדם, אתה לא יכול לשים את כולם בקטגוריה כמו שעשינו, כן, אבל אנשים שונים, אני מניח שהם יש עבודות מסוימות שהם כן יכולים להסתדר בהן, אבל שוב, מרווח התעסוקה שלהם הוא לא כל כך גדול, אין הרבה דברים שהם יכולים ללמוד לעשות, בעיקר אם הם כבר מבוגרים. אבל עדיין הם יכולים, עדיין יש להם את האפשרות. דברים מאוד בסיסיים, כן, אבל ללמוד עכשיו תפקיד חדש בגיל 50, כנראה יהיה להם קצת קשה. אז זה בדיוק מה שאני אומר. עכשיו עדיין יש להם את האפשרות לעשות את זה, אתה יודע. אפילו בין אם זה עכשיו לשטוף כלים, בסדר? אתה לא צריך כל כך הרבה לזה, אבל גם אולי הם לא מצליחים, בסדר? אבל נניח שהם מצליחים. יש להם את התפקיד שלהם בעולם. אבל יכול להיות שלא תהיה להם האפשרות לתת לעצמם משמעות כלשהי אפשרית בעולם הזה. אז יכול להיות שהם יהיו אנשי כאוס. כלומר, אנשים שהיצרים יובילו אותם, כי אין להם מה לעשות. ואז הם יהיו רעל בחברה. אבל אתה שוכח שיש דבר כזה גם דת שיכולה דווקא מאוד לעזור במקרים כאלה. זה נכון. אוקיי. אתה צודק. אתה יכול בהחלט לשמור עליהם ועל עצמך, אגב, גם. על ידי זה שתחשוף אותם ל... רשת של אמונות ואידיאלים שהוכיחה את עצמה כיציבה במשך אלפי שנים. אוקיי. אוקיי? במקרה שלנו זה גם נותן הזדהות למדינה ולחברה. אז דווקא הייתי אומר ש... בעולם ללא דת, נכון, אנשים כאלה הם מסתורים לך ברחוב והופכים את החיים שלך למסוכנים. אבל בעולם עם דת... דווקא הם מתעלים והם
יכולים גם להיות כוח טוב בעולם, שעושה את העולם מקום יותר טוב, בשביל כולם. אז זה חוזר לעניין הזה. בוא ניקח את האסלאם, סבבה, כדוגמה שהיא מאוד לדעתי מאוד נכונה למה שאנחנו אומרים. יש הרבה מאוד אנשים בחברה הזאת שהם מאוד בורים, אבל הדת מהווה להם איזשהו כלי חינוך, אם אנחנו נחזור לארגומנט הזה. אז אולי העולם מחדש צריך להדריך את אותם אנשים, אם אנחנו נתעסק בלפתור את הבעיה הזאת בשבילם, שהם ימלאו את הצורך של העולם בכך שהם יעמדו. אתה מדבר על איזשהו קרייט ריסט כזה, עולם חדש, כאילו זה מה שאתה אומר עכשיו? לשלוט על האוכלוסייה הזאת, שהיא תהיה יוסלס בחברה הזאת. אני אומר להתחיל, אבל אני אומר לסדר את התשתיות ככה שהם ישרתו את העולם יותר טוב. בגלל שהם יהיו יוסלס. זה קצת קשה לעשות את הדיכוטומיה הזו מי יוסלס ומי לא, אני לא יודע, כאילו... לא, אין לי את הבחירה, אבל נגיד הדפר 10 ו-20, מה הם ימצאו בשוק העבודה? כלום עוד כמה שנים, יכול להיות. אני מניח שיש ויש. אני מכיר איזשהו מישהו, נגיד, לא עשיתי לו אף פעם בחינת דפר, כן, אבל הוא בחור מבוגר, הוא בן 70 כבר. 70? כן, הוא צריך להיות בן 70 או קרוב ל-70. אין לו כל כך יכולות. הוא גר עם אמא שלו, אישה מבוגרת מאוד, בדירה קטנה, על הקצבאות שלה. אלה אנשים שגם הרבה פעמים מקבלים קצבאות מהמדינה כי הם מוכרים כ... למשל, אני מכיר מישהו כזה בין 20 וקצת, שיש לו תעודת נכה והוא מקבל קצבה. אז הם חיים, הרבה מהם. אני מניח שיש גם הרבה שעובדים, אבל העובדה היא שתמיד יהיו לך כאלו. כי הם יכולים לבוא מכל בית. והם כן יכולים לתת ערך בעולם. הם כן יכולים לשפר חיים של אנשים. הבעיה, אם אתה בא מגישה, נגיד, אולטרה-קפיטליסטית כזו, ששופטת אנשים אך ורק לפי כמה ערך כלכלי הם מביאים לעצמם ולמדינה, על ידי מיסים, כלומר, הם עדיין צריכים להביא את זה לעצמם קודם כל. אז זה נכון שרוב הסיכויים שהם יעלו לך יותר משהם תורמים לך. אבל יש בעולם יותר מרק כסף. אתה מבין? זה לא מרגיש ככה, אבל. אתה לא מרגיש ככה, אבל זה בגלל שאתה לא מכיר אולי זוג הורים שרק חיכו שיהיה להם ילד, וזה הילד שלהם. והם אוהבים אותו. והם ידאגו לו. והם יעשו את מה שהם יכולים בשבילו. טיפה עמוק. לא שקר. לא, אבל אני פשוט עשיתי את השיחה הזאת עם פרופסור גדי יאיר. יש לו ערוץ ביוטיוב. הוא עם אלף ומשהו מנויים, הוא עושה את התוכן בצורה מאוד טובה, והוא סוציולוג, אנתרופולוג, ממש מעניין. והוא אמר לי שבארצות הברית, אנחנו נערנו לכזאת גישה קפיטליסטית, שכבר הילדים איבדו את התחושה הזאת, שאתה עליה אתה מדבר, כלומר, אתה יודע, זה העניין למקסם את עצמך, ולמצוא את מקומך בעולם, ככה שאתה תהיה ותמלא חלק כלשהו. גם אני מרגיש ככה. דיברתי על זה לא מעט, כן, בפודקאסטים האחרונים שלי, אבל אני מאוד מרגיש ככה. ואני מאוד מודע לזה גם, שתהיה בעניין. ואני מאוד מעריך את ההורים שלי. בגלל שאתה משווה את עצמך כל הזמן לאנשים אחרים. אתה מרגיש ככה כי אתה משווה את עצמך לאנשים אחרים. אתה חושב? השאלה היא איפה אני אהיה ממוקם ביחס לאחר. או השאלה היא איך אני מוצא או ממקסם את המשמעות שלי על הבריאה הזאת. אוקיי. זה אפשר להגיד את זה גם ככה. אתה מבין? אז נניח, אתה יודע מה? טיפה נניח אחורה. נעשה זום אאוט. יובל נוח הררי, אני זוכר שהוא דיבר על זה, והוא אמר על אותה אוכלוסיית אנשים, שניתן יהיה לתת להם סמים ומשחקי מחשב, בכך ש, אתה יודע, נטפל בהם ככה. כלומר, הם יוכלו לטפל בעצמם בכך שאנחנו נסמם אותם, או שהם יסממו את עצמם כבר, ואו שהם ישחקו במחשב, ככה הם יהיו מסוממים כביכול, והם עלו את התפקיד שלהם בעולם. אז כלומר,
גם המימד של המימד הזה שאנחנו יוצרים, אתה הוויפ-טרי. לא מציע פה לממן למלא תפקיד, אתה מציע פה שרק שלא יפריעו. זה מה שיובל נוח הררי אומר, זה לא מה שאני אומר, כדרך טיפול בהם. אוקיי. אני יכול לשלוח, אני אראה את זה נראה לי על המסך, אני לא יודע אם זה אפשרי לעשות את זה, כן? לא את הסרטון הזה פה, אבל אני אוכל להראות את הקטעים הקטנים האלה שהוא אומר את זה, אני חושב. הוא אמר את זה. אתה מבין? אני לא הכרתי את זה, אבל שוב, זה לא לטפל בהם, זה רק לגרום שהם לא יפריעו. יש עוד דרכים לגרום לאוכלוסייה לא להפריע, אתה יכול להשמיד אותה, נגיד, אבל לכל דבר, זה נגיד נשמע לך לא טוב. זה, כן, אוקיי, אז למה לסמם אותם, זה כאילו מה, בגלל שהם מרגישים נעים, בגלל זה הומני, אבל כאילו, להרגיש נעים, האם זה הפסגה האנושית, שיהיה לך נעים? זה לאן שאנחנו הולכים אבל, נראה לי. אולי. זה מה שניטשה אמר, כן? לניטשה יש את האדם האחרון, the last man. נכון. זה האדם שרק נעים לו כל הזמן. אוקיי, אבל הוא כמובן מספר את זה כסוג של בדיחה. אני חושב שלכולם ברור שנעים זה לא המטרה הנעלה ביותר, בוא נאמר, של בני אדם. אתה מסתכל על זה ככה כבן אדם שהוא חושב רציונלי ובעל חשיבה ביקורתית כלשהי. כולם חושבים על זה ככה. אני חושב שכמעט ואין אף אחד שיגיד את זה. אבל מי שאומר את זה, הוא אולי מתנהג ככה, כי הוא אולי מכור לסמים או משהו, אבל הוא לא חושב את זה, הוא שונא שזה המצב. הוא שונא שזה המצב, אבל הוא נכנס למצב, זה מה שאני מתכוון. נכון, אבל הוא לא מאמין בזה. אפילו הוא לא מאמין בזה, שזה שיהיה לו נעים זה הדבר הכי חשוב. הוא פועל לפי זה, נכון, אבל הוא לא חושב את זה. אז דורן, אתה אמרת, רגע, בוא שנייה, אני אמקם את האוזניות, אז אתה כאילו אמרת שגם אם הם יודעים שהם עושים את זה, הם שונאים את זה. כלומר, גם אם הם יודעים שמה שהם עושים זה תענוג עצמי, הם לא אוהבים את זה. אבל הם עושים את זה בכל מקרה. אז החברה היא כזאת, אבל. החברה היא כזאת? אני חושב, לא, אתה לא חושב ככה ש אנשים מנסים לענק את עצמם ולהיות אנשים פחות. אתה יודע, פעם היה משהו יפה בתשוקה. כי תשוקה הייתה יפה. תשוקה, כלומר, אתה היית בזמנים האלה מן הסתם, שהיית רוצה לפגוש מישהי. לא היה לך טינדר, לא היה לך קופידון, לא היה לך כלום. היית פשוט שם את עצמך שמה ומתחיל איתה. יש משהו יפה בזה ויש משהו גם מכוער בזה באותו יופי. אבל זה יופי גם. גם הפן האינטימי, כאשר אין לך את הפחד הזה, שכל פעם מישהו יכול לשלוח לדי-אמס באינסטגרם. כאילו, פחד, כן? אנחנו מדברים עכשיו על הבן אדם הממוצע, כן? פחד. שמישהו ישלח לדי-אם באינסטגרם, כי יש מלא אופציות שם. ואולי יש שם מישהו, בצד השני של העיר, שהוא בול משהו בשבילה. אבל היא איתי. אתה מבין? אז מה שאני מנסה פה להגיד זה שאנחנו בונים חברה יצרית. מאשר חברה שהיא באה מתשוקה. כי נגיד טינדר, בסדר? נשים בוחרות גברים במאזן, כאילו, נשים זה 25% ל-75% גברים, אז הם בוחרים נטו לפי היופי. וזה מערך ביולוגי כלשהו, שלך, שאתה מנצל. תראה, לשוק יש אינטרס שאתה תהיה מאוד יצרי. אוקיי? מבחינת השוק, כל החלטה הכלכלית שאתה עושה, כל הוצאת כסף שלך בעצם היא טובה. לשוק. כי זה עכשיו כסף שהפך להכנסה של מישהו אחר. או שהוא למדינה, ועכשיו זה בכל מקרה יהפוך להכנסה של מישהו אחר, גם דרך המדינה. ואז הוא יוכל לבזבז את הכסף הזה ולהפוך את זה להכנסה של מישהו אחר. זה נכון שהשוק המודרני, השווקים הליברליים, okay, להם זה טוב שתהיה יצרי. תחשוב על כל הפרסומות שאתה רואה, כן? הבנות איפות, אתה רוצה להיות יותר טוב מכולם, כדאי לך את זה, כדאי לך את זה. אל תחשוב יותר מדי, תיקח את זה, תיקח את זה. זה נכון. אני לא יודע, אבל אם אנחנו באמת בונים חברה יצרית, אני חושב שלכולם זה ברור שיש משהו שטחי בלהיות תמונה על ידי היצרים שלך, באופן כל כך מוחלט.
אני חושב שזה ברור לכולם, חוץ מלילדים. אוקיי, אבל לא נראה לי שיש הרבה אנשים מעל גיל 20 שרואים בכזו סוג של התנהגות כדבר חיובי. נכון. אבל אנשים אנשים שסביבך, אבל אם אנחנו ניקח את זה כדוגמה, הם אנשים עמוקים או שטחיים? אני לא מדבר רק על החברים שלך, אני מדבר גם על הסביבה הכוללת שאתה מכיר. חושב שהם אנשים עמוקים. כן? אני נותן קרדיט לאנשים. כן. וואלה. תראה, ברמה השטחית כולם נראים שטחים, אבל בהיכרות עמוקה כולם נראים עמוקים. מה זה היכרות עמוקה? בכל אחד יש סיפור. נכון, אני מסכים איתך. אבל זה איך שאתה משדר את הדברים שאתה משדר. לא משנה את הסיפור הזה, איך שאתה מתנהג. כלומר, לכל אחד יש את האפשרות גם לדעתי להגיע רחוק, רוב הסיכויים כן, גם אם בצורה מלאכותית. תראה, כשאתה אומר שטחי, למה אתה מתכוון בעצם? כפי שאני מבין אותך, כשאתה אומר שטחי, אתה מתכוון לשני דברים. אוקיי. א', למישהו שרק הולך לפי מה שנעים לו, ב', למישהו שרק הולך לפי מה שיחשבו עליו. ושני הדברים האלה הם בהרבה מקרים יובילו לאותה פעולה. כאילו, בעצם אותו דבר. לעשות רק מה שנעים לך, ולעשות רק מה שאנשים יחשבו עליך, דברים טובים, זה די דומה חוץ מאצל פסיכופטים, כן? שפסיכופט יעשה מה שנעים לו ולא יאכפת לו בחושב עליו בכלל. אבל הסף גירוי שלך הוא שונה עכשיו, זה הכוונה. כלומר, אם אתה עכשיו רוצה, אתה יודע מה, להיכנס לשיחה עמוקה, בסדר? אני איתך דוגמה, יש לי מישהו שאני מכיר, בסדר? ואני מנסה להיכנס איתו לשיחות מאוד עמוקות, להתעמק איתו. וזה לא רק אינדיבידואל, אפשר לקחת את זה לכל מיני אנשים בסביבה שלי, אישית. יכול להיות שהסביבה שלי היא כולה כזאת, או יכול להיות שאני הבעיה, אבל נניח את זה ככה, שאובייקטיבית לוקחים שני אנשים, הם מדברים, והבן אדם השני לא רוצה בכלל להתחכך. אנחנו חברה שנוטה לא להתחכך, או להתחכך יותר מדי. נכון. דבר איתו על הדבר הנכון, הוא יהיה יותר עמוק. אבל אם אני אדבר איתו על איכות הסביבה, ולא אדבר איתו על, אתה יודע, הבעיות העמוקות של החברה, יכול להיות שהוא יתפוס את זה בצורה אחרת, אתה מבין? נכון, אבל אתה שופט, אתה לא יכול לשפוט אם בן אדם הוא עמוק או שטחי, רק לפי מה שעמוק או שטחי אצלך. אוקיי. נכון? אני שטחי מאוד, בהרבה מאוד דברים. גם אני. אני מושג בהרבה מאוד דברים, אבל... ואם בן אדם ידבר איתי על דברים כאלו, אני אראה לו מאוד שטחי. אבל... לא, בנוסף לכך, לא. אבל אם יש לך תפקיד כלשהו שאתה ממלא, ואתה מנסה ללכת איתו עד הסוף, אתה כמו מכונה. אז השטחיות באה מכך שאתה ממלא רק את התפקיד שלך. הבנתי מה אתה אומר. כלומר שאתה לא מעבר, שאתה סופר ממוקצה. כולנו יכולים להיות עמוקים, זה אני מאמין גם. כלומר, אם אני אשאל אותך לגבי מה הסיפור שלך, זה יכול להיות שאלה טובה. אתה מבין? לא כולם רוצים לספר את הסיפור שלך. זה נכון, אבל כמו שאתה אומר, אפשרי תמיד למצוא את המשמעות העמוקה ולהיכנס איתם לעומקם של דברים. אז הכוונה שלי הייתה, אנחנו נעשים מכונות, אבל אנחנו בני אנוש, ואנחנו ממלאים את הכלי הקפיטליסטי הזה עד הסוף, כחברה מערבית. זה עובד לא רע, מבחינת יצור עושר. אבל זה הולך לתענוג. ולא רק לאושר. והתענוג הזה הוא עונג עצמי יצרי שיכול ללוות אותך גם לדורות הבאים, וליצור חברה הרסנית. תראה, גם אם אנחנו אומרים, נגיד שלעשות את זה לתענוג זה לא טוב, אוקיי? בוא נגיד שזה לא טוב לבזבז כסף רק בשביל תענוגות, אוקיי? אוקיי. אז לא תעשה את זה. אבל כשמישהו אחר עושה את זה, זה טוב לך. אז מה אכפת לך? כשמישהו אחר מוציא את כשמישהו אחר מוציא את הכסף של עצמו על תענוגות, זה טוב לך, מה אכפת לך? הוא מממן את המדינה, הוא מלא מס הולך למדינה, כי הוא נתן הכנסה למלא אנשים, הוא שילם העם,
הוא נתן לכסף לזרום לאנשים אחרים שאולי יעשו עסקים גם איתך, ולך יהיה עוד ביזנס, נכון. שם בזכותו. אוקיי? אז לך זה טוב. זה הכל חוזר לזה של האם אתה צריך להיות סוג של פרא אדם בתוך החברה, וכמה אתה מתעסק במה שאחרים עושים. מה אכפת לך שאנשים עושים מה שדעים להם? זה טוב לך. הסיבה היחידה שזה רע לך, היא שאתה משווה את עצמך אליהם. ואתה אומר, להם יש כזה ולי אין. זה הדבר היחידי שמפריע לך. אני משווה אותם כי אני בן אדם, וגם אתה בן אדם, ואנחנו בני אדם. לא כי אני משווה את הביצוע שלי אליהם בהכרח. זה לא אבל רק הביצוע, אוקיי? שבן אדם הולך ומסתובב עם שעון של 100,000 שקל, אוקיי? נכון. אין יותר תענוג מיותר מזה, אוקיי? אבל זה כדי שיראו איכשהו, עכשיו, זה כדי שיראו איזה מצליח הוא ואיזה טוב הוא. עכשיו, לך זה טוב שהוא בזבז 100,000 שקל. לחברה, לכלכלה, נכון? נכון, זה טוב לך שהוא עשה את זה. הבחירה הזו טובה, הבחירה הזו שלו, שנגיד בעיניי וכנראה בעיניך גם, היא מטופשת ומוזרה. זה טוב לך, עדיין. אז למה זה מפריע לך? למה זה מפריע לך? כי אתה משווה את עצמך אליו. אם לא היית משווה את עצמך אליו, זה לא היה מפריע לך. זה היה רק טוב לך. וזה גם מתקשר למה שאמרתי בהתחלה, של האם אנחנו בכלל לא בכיוון, האם אנחנו צריכים לנסות לגדל פראי אדם, ואז להכניס אותם לחברה בתור אינדיבידואלים, ולא בתור אנשים שחוברתו בילדותם. אז אתה אומר שעדיף שהם יעשו את הטעויות כבר מוקדם יותר, בכדי שהם יימנעו מטעויות גדולות כשהם מאוחר יותר. לא, זה לא מה שאני אומר. אני אומר שעדיף למצוא את הדרך לגדל אנשים שלא מתעסקים באנשים אחרים, באותה כמות שאנחנו מתעסקים באנשים אחרים. אם זה בכלל אפשרי, אני לא יודע אם זה אפשרי. אבל אם הייתה דרך לעשות את זה, אני חושב שזה החינוך הטוב ביותר שאפשר לתת. אבל אני תמיד מחפש, גם אתה, בצורת התמודעית כלשהי, approval, לגבי הדברים שאתה עושה, בין אם זה... אני לא גדלתי כפרא אדם, אבל אני אומר שאולי אם הייתי גדל כפרא אדם... מה הגדרה שלך לפרא אדם, אם אנחנו נזרום למען הטענה כאן? אולי זה האדם שהוא השופט היחידי של עצמו. אבל פרא אדם מבחינתי זה מישהו ש... עושה כל מה שבא לו כשבא לו. לא, אני מתכוון לפרא אדם במובן החברתי, שהוא לא מחוברת, הוא לא ברברי, הוא לא, כאילו, אין לו ידע ואין לו זה ואין לו איפוק, אוקיי? הוא פשוט לא מחוברת. הוא לא עבר תהליך של חברות בשנות ההתהוות שלו בתור ילד ונער. הוא לא התעסק בלהבין את מערך הכוחות החברתי. הוא אאוטסיידר. לא אכפת לו מה אנשים אחרים עושים. לזה אני מתכוון. אבל החברה הפוליטית רוצה שאתה תהיה חברותי. כלומר, מהחוקים שהם מציבים לך כשאתה קטן. זה נכון. אני לא יודע אם זה אפשרי, אמרתי. מעניין. יכול להיות שזה הכי טוב, אבל. גם לא יודע אם זה הכי טוב, אבל יכול להיות שזה הכי טוב. העניין, אם נחזור למה שאתה גם אמרת לי לפני כן, עניין עם המכונה, ואנחנו בני אדם בתור מכונה פועלים. הבעיה שאני רואה כאן, שהבן אדם יכול להרס. להיות חלש. הרף שלו, של מה שהוא יכול להיות, יכול להיות חלש. זאת הכוונה שלי. כלומר, מבחינה, אתה יודע, בסופו של יום, אנחנו בני אדם, וכל מה שיש בתוכנו זה היצר, והוא יכול לצאת בכל מיני דברים אחרים. כלומר, בין אם זה בתשוקה, היצר הזה יכול לצאת. בין אם זה באהבה ללא תנאי, היצר הזה יכול לצאת. בין אם זה, כמו שאתה ציינת לפני כן, אמונה, היצר הזה יכול לצאת. אבל הוא חייב לצאת מאיזשהו חור. כי אם הוא לא יצא מאיזשהו חור, אתה תיצור בן אדם פראי, מהמשמעות שלי, פרא. כלומר, בן אדם שהוא עושה כל שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. ומבחינתי זה הרסני. כלומר, אתה תצטרך או להכתיב לו יסוד מסוים שיגרום לו להאמין, לא משנה מה, שתמיד יש משמעות למה שאני עושה, ואז אתה יודע, זה ככה לצאת מידי חובה, אבל אנחנו חיים בחברה מערבית שתגרום לך גם לא לחשוב ככה, כי אתה אדם חושב. אז זה פתרון קל. בוא נתעמק על זה. אני לא יודע כמה הראש שלי במצב להתעמק.
לא, אני אמרתי כאילו, בוא נתאבד, הכוונה היא זה התאבדות פילוסופית, זאת הכוונה שלי. כלומר, אתה, או הזנחה פילוסופית מיותרת, שאתה עושה כדי להציל את עצמך מהחיים. אני לא בטוח, אני לא בטוח שזה מיותר, אבל זה עוד רעיון שאני צריך לחשוב עליו, להתבשל עליו. אני לא חד על זה מספיק עליהם. אוקיי. לא, פשוט, מהחשיבה האישית שלי, מאיך שאני רואה את הדברים, ודיברתי עם לא מעט מומחים עכשיו לסוציולוגיה, אני רוצה להביא מלא כאלה. אתה יודע, אני מאוד התחלתי לאהוב סוציולוגיה, נחשפתי לזה, תורך הפודקאסטים, אופלה, אתה מבין? הבאתי את פרופסור רוז אלמוג, שהוא חוקר בין הגדולים בארץ לזה. הבאתי לא מעט כאלה. ושמתי לב שפשוט הדור הזה, יש לו פוטנציאל גדול. כלומר, שהתאים מולו את הדברים, אתה יודע, נגיד, בוא ניקח את דור ה-Y, סבבה. הם גדלים לדור, ודור הזה עכשיו, והג'נריישן הזה שגדל מ-2010, הם גדלים לכך שבסופו של דבר, מה שיתאים להם זה אפליקציות כאלה שימצאו מי שהם אוהבים, ככל הנראה. אפילו אם זה במרחק עצום, כלומר, נגיד עכשיו דורן, אתה מכניס... אני לא יודע. האלגוריתם... אבל תחשוב על זה. אבל פייסבוק עושה את זה כבר. כלומר, מסלילה את הדעת של האנשים. מתרחקים מפייסבוק. אבל יש את אינסטגרם שנשלט על ידי פייסבוק, או וואטסאפ. אנשים התרחקו מאינסטגרם גם. אתה באינסטגרם? מר דורן? קצת, כן. אבל אנשים התרחקו באינסטגרם. אבל זה נגמר פה? לא, כי אז הם התקרבו למשהו אחר, והם התרחקו גם ממנו. אין, ההיסטוריה לא נגמרת, אתה כל הזמן מחפש את סוף ההיסטוריה. אבל אין. אתה כל הזמן מחפש, אתה אומר, גם אתה יודע, יש עוד טעות שאתה עושה, ולדעתי גם יובל נוח הררי עושה את הטעות הזו. אוקיי. שלהגיד, אוקיי, נכון, זה לא סוף ההיסטוריה, נכון, אבל המגמה היא תמיד תהיה אותה מגמה. שזה גם סוג של סוף היסטוריה, כי אתה אומר, אוקיי, הגענו עכשיו לעידן שתמיד הכל האפליקציות ותמיד הכל, אז הנה, אז הכל עוד יותר יהיה אפליקציות ועוד יותר יהיה אוטומטי. רגע, מה אומר לך שזה באמת מה שיקרה? מה אומר לך שזה לא יתהפך? אוקיי, אתה אומר, יובל נוח הררי, שהוא אומר, מדינות בעולם ילכו ויהיו פחות מדינות והאנושות תתאחד, כי זו המגמה. אוקיי, נכון, זו הייתה המגמה בכמה מאות שנים האחרונות. מה אומר לך שזה... או הוא יגיד כמה עשרות אלפי שנים, כן, אבל מה אומר לך שהמגמה הזאת תימשך? אז אתה אומר שאני ויובל נוח הררי משקיעים במגמה, אבל היא יכולה לקרוס בכל רגע. פוטנציאלית, פוטנציאלית, אין לדעת. אבל כן, שאתה מנסה לעשות איזושהי השלכה לעתיד באמצעות המידע שזמין לך כרגע, אבל חסר לך, כאילו זה לא, אתה היית יכול להגיד, אוקיי, בוא ניקח דוגמה אחרת, אתה עכשיו חי, לא יודע, ב-200 לספירה, והנצרות מתפשטת בעולם בקצב מטורף, ואתה יושב, אמר יובל נוח הררי, ואתה מסתכל על זה, ואתה אומר, אין, אני, ההיסטוריה האחרונה מלמדת אותי, שהנצרות הולכת להשתלט על העולם, וכל העולם יהיה נוצרי. זה מה שההיסטוריה מלמדת אותך, אבל זה לא מה שקרה. אוקיי? זה שמגמה, נכון, זאת דעת גדולה, אבל זה שמשהו במגמה מסוימת, זה לא אומר שזאת תמיד תהיה המגמה. אבל, אם אנחנו ניקח טענה אנטיתזה לזה, בסופו של יום מגמה אחת תצלח, המגמות האלה. עכשיו לא. מעניין לחשוב על זה. לא. אם היה סוף להיסטוריה, בסופו של יום מגמה אחת הייתה מצליחה. אוקיי? אם היה סוף להיסטוריה, אבל אין סוף להיסטוריה. אתה עכשיו אומר, כן, הדמוקרטיה המערבית, זה בסוף מה שניצח. זה לא בסוף מה שניצח, זה מה שניצח נכון לעכשיו, אתה לא יודע מה זה בסוף. אבל הטענה שלי שהדמוקרטיה דווקא תהפוך לדיקטטורה כלשהי, בצורה כלשהי. אוקיי, בסוף? אולי תחזור לדמוקרטיה אחר כך. לא, לא, לא אמרתי את זה, תשמע, מה שאני אומר עכשיו, מבחינת התרחישים... אין בסוף. מה זה בסוף? זה נכון, אוקיי. אני מדבר על תרחישים שיכולים לקרות ב-50-100 שנה האחרונות. הבאות, סליחה. אוקיי. אז אולי אני אומר בסוף, אבל זאת הכוונה שלי. אני מאמין שעכשיו יכולים לבנות לי ולך אפליקציות, שיכולות מחר להגיד לנו, דורן, מי יותר מתאימה לך? כלומר, אתה מדבר עברית, יפה, זה מתאים דבר אחד. בספוטיפיי, באלגוריתם שם, אתה שומע את השירים האלה והאלה. נכון, אתה צודק, אוקיי. באינסטגרם אתה עוקב אחרי, מי אני זוכר שאתה עוקב אחרי באינסטגרם? אורן סמאג'ה, סתם דוגמה. אתה עוקב אחרי...
לא מעט אנשים שם, אוקיי? אתה אוהב ספורט, אתה אוהב את יוסיין בולט, אתה עוקב אחריו, סתם דוגמה, כן? אוקיי, אז בוא נעשה לך מאץ', כלומר, אתה אוהב את הספורטאית הזאת, שהיא פילוסופית, שגם יכולה לאתגר אותך בכל מיני דברים, כי אתה אוהב להיות מאותגר, אז בוא ניתן לך אותה, לא משנה איפה נמצאת, ואני אחבר אותך באפליקציה, וזה ווין ווין, כי כלומר, אתה מוצא את הטובה שלך לנצח, ואתה יודע, אנחנו מרוויחים בזה שאתה משלם לנו. גם אם נצא מנקודת ההנחה שדבר כזה יכול לעבוד, בוא ניתן לך את זה נגיד. אני לא חושב שזה יעבוד, כן, אבל זה נקודה שיהיה לו לפניכם. בוא נגיד, אוקיי, מה הבעיה בזה? כי בסופו של יום יש יחס לא שווה בין גברים לנשים. וגם אם אני עכשיו, סתם דוגמה, מוצא את האישה הזאת כמתאימה לי, יכול להיות שהיא פוטנציאלית יכולה להיות גם האישה הכי טובה לבן אדם אחר. אוקיי. למה זה בעיה? איך זה שונה ממצב של היום? איך זה פחות טוב מהמצב הנוכחי? כי עכשיו אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מכנים, ואנחנו לא רוצים בהכרח מערכות זוגיות. אני לא רואה איך זה מתקשר למה שאמרת. שנייה, אני צריך לחשוב על מה שאמרתי עכשיו. אני לא רואה בזה כמשהו רע, בסדר? בינתיים לפחות, אני לא רואה בזה כמשהו רע. נראה לי הגעתי לאיזושהי מכסה במוח שלי עכשיו, כן? כן, מקרוב לשם גם. עבדנו קשה. לא, אתה יודע, אני אספר עכשיו, היה לי רעיון עם פרופסור יוסף אגסי, סבבה? והוא פילוסוף בן 95, כן? ואתה יודע, תוך כדי, כשניהלתי איתו את השיח, וזה היה שעה ו-40 של שיח, הגיע לי לפעמים המצב שאני לא יודע אם אתה הרגשת את זה מתישהו, אבל אני יודע בטוח שכן, שפשוט המוח שלך נכנס לקירות כאלה, וזה כאב לך ממש. וכזה, המוח הגיע לאוברלוד כזה, שאתה פשוט אומר לעצמך כזה, what the fuck, מה קורה לי פה? ואתה מפסיק פשוט, אתה רוצה להפסיק. קרה לך את זה? לא עם כאבים, אבל זה קורה לי כל יום. אז לי נגיד זה קרה עכשיו, אבל בצורה לייט. אז תדמיין שלי, ברעיון הזה, זה קרה באמצע השיחה, תוך כדי שאני מדבר איתו, ופשוט מרגיש לי כאב צורם. כאב של כאילו אני פשוט, זה כמו שאני עכשיו ששף את עצמי בצורה מאוד חזקה, ואמשיך עד שאני מגיע לשכבת בשר. ככה הרגשתי. ואני לא ידעתי מה לעשות, אבל המשכתי. אבל מעניין. זה כאילו, הגוף שלך הגיע למכסה כלשהי. אז לא יודע, בינתיים אני אזרוק את הנושא הזה לצד, כי אני לא יודע כבר למאיפה אני ממשיך מפה לדעתי. אבל אתה רואה את המין האנושי שלנו בצורה יותר אופטימית ממני, אני חושב. בסך הכל, אם אנחנו נסכם את הדברים האלה. לא. אז תסביר את עצמך. אני לא אופטימי. זה לא שאני אופטימי. אוקיי? הסיבה שאתה חושב שאני אופטימי זה בגלל שאני מראה את החסרונות בהצעות שלך. אתה אומר, חייב לשנות משהו, ואלה ההצעות שלי. ואז אני אומר, לא, אלה ההצעות לא טובות. זה לא אומר שאני אופטימי לגבי האנושות, זה רק אומר שאני פסימי לגבי ההצעות. עוד יותר פסימי. אז מה אתה חושב יכול להיות יותר גרוע? כלומר, מה ברעיונות שלך מהווה פסימיות כלשהי בנוגע לעתיד הקיים? או העתיד העומד לבוא יותר נכון? לא אומר לי שיש לי כל כך רעיונות, אני אגיד לך את האמת. אני פשוט... אני חושב שרעיונות לשינוי חברתי הוכיחו את עצמם היסטורית כעושים יותר רע מטוב. זו הסיבה שאני לא כל כך אוהב את כל הרעיונות האלה, כן? ממשלה עולמית, Great Reset, הולכים לכיוון הזה, הולכים לכיוון הזה. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע מה יהיה. תנסה לעשות את הכי טוב עם המצב שמתפתח ומשתנה לנגד עיניך כל הזמן. ושיהיה לנו בהצלחה. כן, אני חושב שגם אנחנו בני אדם שהם זומבים בסופו של יום, וגם אם אתה רוצה להתעמק במשהו, שאנחנו בני אדם שאנחנו זומבים, כלומר, מה הכוונה שלי? אתה צריך להתאמץ או להיכנס לאיזשהו עץ אחד, בשביל להיות בחברה הקפיטליסטית הזאת עם משהו טוב. ובהתאם לכך, אם אנחנו ניקח את הדוגמה של המולטיטאסקינג, אתה מאבד את עצמך בשני הדברים גם אם אתה תעשה אותם. אז הכוונה שלי היא כזאת. אם אתה רוצה למקסם את עצמך בחברה שלנו היום, אתה צריך להתעקס במשהו אחד.
וזה מונע ממך, כבן אדם חושב, בן אדם ידען, בן אדם שיכול להיחשף לכל מיני דברים, לחשוב בפרספקטיבה הרחבה של הדברים. ואז אתה זומבי, כי אתה עושה תפקיד אחד, וזה, אתה יודע, אתה מבין? ואין מעבר לזה. לא יודעתי את מה שאמרת עכשיו, אוקיי. זה מבחינתי איך שאני רואה את הדברים, לא? יכול להיות שאני טועה, מה אתה חושב? שזה מעניין. אני חושב שמה שאמרת מעניין. כי אם ניקח את הניסוי עם הגורילה, שאני מניח ששמעת עליה בפסיכולוגיה עם פיטרסן, פיטרסן מעלה את הדבר הזה שיש גורילה, אוקיי? היא לא נכנסת עדיין לפרים, יש איזשהו משחק כדורסל, בסדר? אוקיי, כן, בסדר. והם, יש שתי קבוצות, הם זורקים אחד לשני את הכדורסל. זה היה חדש. נכון. בתור ילד ראיתי את זה. אז הגורילה פתאום נכנסת לפריים, תוך כדי שהם משחקים, ובגלל שאנחנו בני אדם שצריכים להתרכז במשהו אחד, וזה למה החברה הקפיטליסטית היא חברה מדהימה, וזה שהיא גורמת לך להתמקצע במשהו אחד ולהיות בו הכי טוב, כי זה מה שבני אדם צריכים ביצר שלהם. אז אם אנחנו כאילו ננתח את זה לדעתי. אז הגורילה באה ועוברת, ובסופו של יום כאילו אנחנו מחמיצים את התמונה הכללית, ומעטים מאוד מצליחים לראות את הגורילה. אז פה גם הקונספירטורים יכולים להיראות כאנשים בסדר בחברה הזאת. ומעניין אותי לחשוב מה אתה חושב על קונספירטורים בקטע הזה. כלומר, אם מה שקרה עכשיו עם הקורונה, חיסונים, הרפואה, אתה יודע, הם צריכים לחיות, הרופאים, אבל הם זומבים באיזשהו שלב. כלומר, הם לא חושבים מעבר, כי הם צריכים למלא תפקיד בחברה, ובשביל להיות הכי טוב אתה צריך להתעלות ולחשוב רק על המסלול הזה. אבל אם אתה תנסה לצאת ולהסתכל על זה קצת שונה, אתה יודע, זה לא ייתן לך איזשהו משהו טוב ובנפט. כי גם החברה תעניש אותך אם תחשוב אחרת. אני חושב שקונספירטורים, קונספירציות באופן כללי, יש לי תחושה כזו, שאלו רעיונות שמתחילים על ידי איזושהי פרנויה או אובססיה, אנשים שמשהו לא בסדר איתם. אבל הרעיונות האלה תופסים וממשיכים דרך אנשים אינטלקטואליים. כלומר, יש משהו מאוד אינטלקטואלי, טועה כנראה, ברוב המקרים, אבל אינטלקטואלי, בכך שיהיה לך את הדחף הזה להגיד לא נכון. כולכם טועים, אני אראה לכם עכשיו למה, ואני אשלוף לכם כל מיני טיעונים וראיות, בין אם יותר הגיוניים או פחות הגיוניים, ואני אראה לכם שאתם טועים. אוקיי? אגב, כשאני אומר אינטלקטואל, אני לא מתכוון בהכרח לאינטליגנט. כן? אבל עצם המחשבה היא אינטלקטואלית. רוח הדברים היא רוח אינטלקטואלית. ככה אני רואה את זה. אז האם הם בעיניי די הזויים? כן. האם הם סתם גורילות שדברות שטויות? לא. הם אנשים שרוח מאוד אינטלקטואלית הביאה אותם לחשוב ולהאמין באותם דברים שאותם הם חושבים ומאמינים בהם. אז אולי מה שאני ואתה מגדירים כאנשים טיפה הזויים, הם הזויים מבחינתנו, כך ממלאים דבר בחברה בצורה מאוד סגורה. כלומר, התפקיד שלי, סתם דוגמה, נזרוק את זה, להיות תלמיד, אחרי זה למלא בצבא את התפקיד שלי. עכשיו זה לעשות את הפודקאסט ספציפית איתך. התפקיד שלך עכשיו זה סתם דוגמה, להתעסק בנושאים שלך, בסדר? בין אם זה בלהיות מאמן וכל מיני כאלה. אולי התפקיד שלהם זה תפקיד של לבקר עליך. לא אומר שבהכרח כולם חכמים, כולם גאונים, כולם עילאיים, אבל אולי בעצם העובדה שכולנו ממלאים תפקיד ולא רואים את התמונה הכללית, therefore, הם משלימים את זה. לא אומר בהכרח שזה תמיד נכון מה שהם אומרים, אבל אני לא יודע, זו תפיסה קצת טליאולוגית מדי בשביל שאני אוכל להתייחס אליה באמת כמו שצריך, אבל מה הכוונה? אולי תפיסה טליאולוגית זה בגדול תפיסה שרואה בעולם כמקום שבו יש
תכליות לדברים. שלכל דבר יש תכלית והכרח. כלומר, שלכל התנהגות יש סיבה שהיא נועדה למלא בעולם. אוקיי? אז זו לא התפיסה המודרנית המערבית הרווחת, התפיסה הטלאולוגית, כן? כאילו, אבל אתה הצגת פה איזשהו משהו טלאולוגי כזה, של כן, זה התפקיד שלהם, כאילו, אני לא יודע אם זה באמת המצב. אתה לא מאמין שנגיד, מה שמסלילים אותנו זה תפקיד כלשהו? כלומר, שמסלילים אותך, אותי, מהמערכת החינוכית הזאת הבעייתית שאלינו, להיות משהו ספציפי. האומנם מראים לך אפשרויות, אבל רוצים שאתה תהיה ספציפי, כדי שתמלא איזושהי תכלית. אתה אמור לעשות, הם רוצים פשוט ש... כן, הם רוצים שתהיה ספציפי, אבל ה-X הוא יכול להיות כל X, אתה רק צריך להציב אותו, כן. לא מוגדר לך מראש הערך. זאת אומרת. אבל הכוח בסופו של יום יגרום לך שתהיה לך תכלית כלשהי. לא בהכרח, אולי זה לא תכלית, אולי זה רק תפקיד. אולי אתה עושה תפקיד שאין לו תכלית. תיתן דוגמה. כמעט כל תפקיד אתה יכול להגיד שאין בו תכלית. זה תלוי פשוט למה אתה מייחס משמעות. אני עכשיו מורה בבית ספר, אני יכול להגיד שזה התכלית שלי להיות מורה בבית ספר. אבל אני גם יכול להיות מורה בבית ספר ולהגיד, אני פשוט במקרה מורה בבית ספר, אין לי תכלית מיוחדת לעשות את זה, אני פשוט כאן. אין משמעות. אבל כעצם היותך אדם, המשמעות שלך היא להיות אדם, כלומר, לדעתי, כן? להתנהג כאדם. כאדם יצרי שגם הוא רציונלי, שגם הוא רגשי, גם התפקיד של, נניח סתם דוגמה, של המורה, זה לחנך. זה לא בכך אומר שזה התכלית של, כאילו, המשמעות שלו לחיים, אבל יכול להיות שהמשמעות של משהו, לא, של משהו נותן את הערך שלו, שזו היא משמעות. זה מה שהוא נותן בעצם. כלומר, הערך שלו זה המורה, וזו היא המשמעות שלו. לרגע זה. למה אתה הופך את הערך ואת המשמעות לדברים זהים? למה זה חייב להיות זה? למה ערך של משהו זה חייב להיות המשמעות שלו? כי 100 דולר זה דולר. והמשמעות שלו זה כסף, כלומר, למלא... לא כל דבר יכול להיות מתורגם לממדים אחרים. לא כל מימד יכול להיות מתורגם לממדים אחרים. אתה מנסה לתרגם עבודה ותפקיד לערך, ולא בטוח שאפשר באמת אבל, לעשות אבל את זה. אבל התפקיד שלך זה ערך. לא בטוח. אבל אתה בחברה הקפיטליסטית, כל תפקיד שאתה... הקפיטליסטית, כן, סליחה. זאת הכוונה שלי. לפי המערכת הכלכלית הקפיטליסטית. לא, אם אנחנו מדברים עכשיו בשפה של בני האדם, מה שאני אומר הוא לא נכון, אבל אני מדבר איתך בחברה הקפיטליסטית. כלומר, אתה ממלא תפקיד, והערך שלך זה התפקיד שלך. וזו היה המשמעות שלך מבחינת החברה הקפיטליסטית. הערך שלי זה סכום, אם אתה מנסה לנסח את זה ככה, אז הערך שלי זה סכום הכסף שזורם בעקבות התפקיד שלי. זה נכון, אוקיי. ביחידות הדברים, נכון, אתה צודק. אם אתה מנסה לנסח. אבל זו היא המשמעות שלי בחברה הזאת. אם אתה מנסה להפוך הכל לכסף, אז כן, אבל אני לא חושב שהעולם עובד ככה. זה גישה מרקציסטית, אתה אומר. אני לא יודע איזו גישה זו. לא נראה לי שהיא מרקציסטית. קפיטליסטית קיצונית כזאת. לא יודע, זה לאן שאני רואה את הדברים הולכים, כלומר, בצורה יותר קיצונית ש... כמובן שיש רוח, כמובן שיש אומנות, כמובן שיש יופי לדברים. אבל בעצם התהליך שהוא פועל מיצר והוא... אין את הרנדומליות, כלומר הרנדומליות הולכת והולכת, ולדעתי יותר קובעים לך איך הדברים ילכו בשבילך הבן אדם, דרפור אתה לא שולט על הדברים שאתה עושה.
אז או שעושים לך את זה, כי אומרים לך, זה הכי טוב בשבילך. כלומר, אני יודע, דורן, מה המערכת העיכול שלך, אני יודע מי האישה בשבילך, אני יודע מה הבית הכי טוב בשבילך, אני יודע מה הכי טוב בשבילך מבחינה טכנולוגית, כי חקרתי את זה. זאת הכוונה שלי. אני מאוד קשה לי להגיד אותה, כי לא חשבתי עליה לפני כן. חושב תוך כדי. אני לא יודע אם אנחנו הולכים, אבל... אני חושב שאתה צריך לעבוד עוד קצת על לנסח את זה בדיוק, את מה שאתה מנסה להגיד, בצורה יותר פשוטה. כי אני אנסה עוד פעם אחרונה, ואם אנחנו לא נצליח, נגיע כבר לסיום, כי אתה גם עוד כמה דקות צריך ללכת. אני מסתכל על זה שהחברה שלנו היום איבדה מהתמימות, בפונדמנטל. חברה יצרית, חברה שהולכת למען השגת המשמעות בצורה מקסימלית, ועם הזמן הולכת הרוח של התמימות, של הרגש, של ההרגשה הכללית. כך הוא מחפשים מה להענק את עצמנו. עם הזמן, גרעינים משפחתיים מתפרקים, וישנה עלייה במערכות פוליאמוריות, סתם דוגמה. כדוגמה לחברה שמענק את עצמה. עכשיו יש את משחקי המחשב, שגורמים לך להיות מעותק למסך. 30% מהאנשים בעולם אין להם חבר בכלל. כלומר, אם אנחנו נדבר עכשיו בארצות הברית, סליחה, לא בעולם. לא יודע מה הנתונים בעולם. חברה מתבודדת, חברה קפיטליסטית, שכדי, אתה יודע, להצליח בגלל המידע באינטרנט. אתה צריך למקסם את עצמך. ויש לך הרבה מאוד תחרות. אז אתה שם הרבה מאוד דברים בצד. וזה למקסם את עצמך. אז אתה שוכח מכל שאר הדברים. זה רק לענג יצרים וזהו. זה לאן שאני רואה שהחברה הולכת. בגישה האישית שלי, ל-50 שנה הקרובות. כי אם מוצאים לך את הכל, אז איפה היופי ברנדומליות? אני לא כל כך יודע להתייחס לזה. אני לא חושב שאני מסכים עם הנחות היסוד. אבל אולי אני לא מבין מספיק טוב את מה שאני... תסביר מה לדעתך אתה לא מסכים. או לא רואה נכון. אם אנחנו עכשיו במיוחד הולכים לפי יצרים יותר מאשר שהיינו פעם, כן, אני לא יודע אם אני מתאים לזה. אבל אם מתאימים לך הכל, לכל מה שאתה רוצה, בסופו של יום זה סיפוק היצרים המקסימלי שלך. אבל זה לא המצב, אתה לא יודע אם זה יהיה המצב. אתה רק חושב לפי איך שהדברים נראה לך שהדברים הולכים היום, אתה אומר, אוקיי, זה בטח לשם הולך. אבל אני לא יודע אם זה לשם הולך. אוקיי, די הגיוני. כאילו, זה פשוט השערה שלי שאני רואה, איך שאני רואה את הדברים. אתה אומר שזה לא הולך לשם, לדעתך, זה בסדר מקובל עליי. אבל מבחינה הגיונית, במידה וזה כן הולך לשם, זה נראה כמו משהו הגיוני שיכול לקרות. מבחינתך, במידה ואנחנו מסכימים על זה שזה יכול לקרות. לא? אני לא חושב שזה יכול לקרות. למה אתה לא רואה את זה ככה? אני חושב שרוח האדם תנצח. אז אולי אני כן יותר אופטימי ממך. לפחות למשהו יפה כזה הגענו. איזה יופי אתה תופס בזמן האחרון שלנו. דיברנו על כל כך הרבה דברים, אתה יודע, פסימיים, יצרתיים כאלה, באים מהיצר. איזה יופי אתה תופס בעולם שלך? בעולם שאתה רואה, בעולם שאתה מרגיש, בעולם שאתה חווה. איזה יופי אתה רואה? איזה יופי אני רואה בעולם? מה אתה מוצא ליופי, בתור יופי? משהו ש... אתה יודע. אני רואה בהצלחות של אנשים כמשהו יפה. אני חושב שאנשים שמצליחים לעשות דברים, הם... הצלחות אמיתיות, הצלחות הגדולות, אלו הצלחות שהן... הרבה פעמים בחוץ אנחנו מסתכלים, אנחנו אומרים, כן, זה ברור, אבל בסופו של דבר, ההצלחות הן נגד הסיכויים. רוב הסיכויים הם תמיד שלא תצליח. אז באלו, בהתמדות ובעבודה קשה, ובאנשים שבאמת עושים את מה שהם יכולים בשביל להגשים את המטרות שלהם, בזה אני רואה יופי. באנשים סביבך במיוחד? כלומר, חברים? כן. ובכללי איזה מסר, אם אנחנו עכשיו, אתה יודע, דיברנו כל כך הרבה פסימי היום,
איזה מסר היית רוצה להשאיר לאנשים הצעירים, או לאנשים ככלל שרואים את הפודקאסט הזה? אתה יודע, אולי חושבים מחשבות של, פאק, מה אני צריך לעשות בשביל להגיע לאן שאני רוצה, להגיע למשמעות כלשהי, להצליח, כל דבר, מה שאתה חושב. אל תהיו פסימיים. למה אתה חושב ככה? תמיד אפשר להוציא טוב כמעט מכל מצב. אפשר לצאת טוב כמעט מכל מצב. אנשים עושים באמת דברים יפים. וכולם צריכים ילדות טובה או בגרות מצוינת. אנשים באמת עושים דברים מיוחדים ומעניינים. יש להם רעיונות טובים. אז אל תהיו פסימיים. הבנתי. תשמע דורן, קודם כל תודה רבה לך על הזמן שלך, אני מאוד מעריך את זה, ומאוד מעריך אותך גם, כבן אדם שנסה להראות לנו, לא יודע אם זה בהכרח רק אור, אבל אתה נותן מעצמך, בשביל שאנשים אחרים יקבלו אור, ואולי יקבלו ניצוץ כלשהו, ככה אני לפחות רואה את זה, בין אם זה בחידוד הדברים שלהם, בין אם זה בלהיות אנשים יותר טובים, אתה נוטל בזה חלק, לדעתי. אולי אני מנסה. הבנתי. טוב, תודה רבה לך אחי, מאוד מעריך את זה, מקווה שהשיחה הייתה והלכה טוב בסך הכל. אתה משה. וזהו, אני הייתי משה, We Talk Podcast, אמרת? כל הכבוד לך. אני הייתי משה וויטוק פודקאסט, וזה היה דורן שפריר מהערוץ הדרך הקלה. ואנחנו היינו פה. ביי.